בפרקים הקודמים. השם שלו היה אמור להופיע לכולכם. ולטגר, כן. בפרקים הקודמים חיסלנו את ה... את המלאך שלי. ואתם יודעים מי היה הכי טוב בכל הקרב הזה? כן, ברור, הפניקס. הפניקס. לא, אני מבקש, זה לחש של רגנר. נכון. זה לחש של רגנר, והלחש הזה קיבל באפי מהלחש של שיר, ולכן זה היה רגנר בעזרתה של שיר, רגנר עשה הכי הרבה נזק אבל. נכון. רגנר היה הכי אפקטיבי. זה נכון. כן, סליחה, אנחנו לא מתחילים ממה שאתם רואים כרגע על המפה, אבל אנחנו צריכים לחזור רגע לסוף הפרק הקודם. למה? בסוף הגענו לכאן. הגענו לכאן, זרקנו את החרב הענקית מול השולחן שלו. אבל אז אמרתם שאתם רוצים ללכת לאנשהו ולעשות מנוחה? מה שאמרנו זה ככה, הוא מתחייב לתת לנו את מה שהוא הבטיח ולהראות לנו את הדרך למטה, ואז אנחנו נעשה שורט רס ונחזור חזרה למעלה יום למחר. נכון, התבלבלתי קצת. אז נלחמתם במלאך ש מאוד מאוד רצה איזשהו סצנה סיום דרמטית, ושיר דחפה אותו על קיר של להבים מסתובבים שהוא בעצמו יצר. הוא התפרק וכל מה שהוא החזיק קיר אש, והלהבים פגו. חיטטתם בתיבה שלו, בכספת שלו, ומצאתם את סוואד, ומה שכנראה הייתה הגמדה שראיתם באשליה שראיתם. ואז כמתבקש. ואל תשכח שחיתנו את המרתף. חיתתם את המרתף? עם הגרינה. מיצורה. כן. עשינו עיקור למרתף. איך שאני רואה את זה, האוטיוג הם פשוט סוג של פרות זבל, עם אולי קצת יותר מדי טנטקלס, ומשיכה פסיונית לדברים כאלו. אתם פשוט הכחדתם אותם. וואו, זה מילים מאוד קשות. אני מצטער, עשינו טיהור למרתף. גם לא... עיקרנו את המרתף. עיקרנו את המרתף, זה הכל. גם למעשה לא באמת הכחדנו אותם. ההגדרה של להכחד זה להעלים את הזן מהעולם. אנחנו בסך הכל הרגנו את המין המקומי שהיה באותו המקום. יש לפחות אחד נוסף בצ'ולס בתוך הטנטון שם. והמין המקורי, המקומי פה, שאולי היה לו וריאנטים שעכשיו כבר אין, כבר לא קיים. וכולם ידעו לנו. אם זה כל מה שאב צריך כדי להכחיד, אני בסדר עם זה. כנראה שלא הייתה להם זכות גדולה לחיות מלכתחילה. אוקיי, ואחרי זה כמתבקש... אחרי זה כמתבקש, גררתם את החרב העצומה של פזריאן לגמד, ש... הדור אגר, לא גמד. הוא עדיין גמד. לא, הוא לא. הוא לא דראונר. Whatever it is. על פי רגנר, הדור הגארד לא נחשבים יותר כגמדים, הם מוגלים מהחברה הגמדית. אז הוא קם מהשולחן והלך לכיוון המיטה שלו, לא שוכח את הספר שלו מאחור. אתם זוכרים בדיוק כמה הוא הבטיח לכם? כי אני לא. הוא הבטיח לנו 50 מיליון זהב כל אחד, ואת האוצר האגדי של פז רובן. מה? מה אמרת? שאלון נמצא כמו הוא הבטיח לנו. אלון, זה ההזדמנות שלך לשקר. אני הבטיח לנו כמות זהב לכל אחד. אם אני זוכר נכון, הוא אמר 50 פלטינה? כן, זה נשמע נכון. כן, זה נשמע נכון. אלא אם כן, אלון יסתור אותי? אלון, אל תסתור את ערן בבקשה. 50. אז הוא ניגש מתחת למיטה שלו, שולף קופסת ברזל רצינית. לפי זה שהוא גמד ואיך הוא מרים את זה, אתם מבינים שזה אכן די כבד. הוא מרים את זה ומניח את זה על השולחן, עם מפתח שהוא מוציא מתוך הגלימה שלו, הוא פותח את זה, וסופר החוצה 50 פיסות פלטינה. אוקיי, בוא נזרוק לבור.
אני אומר לכם במחשבה, אני לא הייתי נוגע בזה בידיים חשופות אם הייתי אתם. קשה להרים את זה עם מייג'. הידיים שלי גם ככה מלאות באדמנטייד, זה מכוסות באדמנטייד, זה בסדר. אוקיי, אני בכל מקרה חושב שצריך לה... פשוט תשים את זה פה. אני רק הייתי אומר שזה צריך לעבור תיאור, אבל אוקיי. בסדר, נשים את זה בשק, שיר שמה את זה בשק קטן, ואז את השק זורקת וכותבת את השק לבדיקה. מעניין לראות את מה יש על המטבעות האלה, איזה סימון. אני רוצה להסתכל איזה סימון יש על המטבעות. אני... התקלות. לא, אני אגיד לך את זה ככה, כי אני כן זוכר שקראתי על זה מתישהו. ההגדרה של מה זה מטבע זהב, כסף או פלטינה, מבחינת איך הדבר הזה נראה, מאוד משתנה מאזור לאזור. זאת אומרת, בדרך כלל, ברוב המקומות המתורבתים אתם תראו אשכרה עיגולים קטנים של מתכת, אבל למשל בווטרדיפ יש להם משולשים וטרפזוידים וכל מיני דברים כאלו. כדי שאנשים יתפצו. מה שכן זה שהם כולם... כל המטבעות זהב הם פחות או יותר אותו גודל, אותו מסה, ולכן זה מטבע מוסכם. כן, אבל יש עליו ציור או משהו מיוחד על המטבע, או שזה כאילו חלק? אם זה מטבע זהב דורגרדי? מה אתה חושב שיש עליו? אני לא חושב שמישהו טורח להטביע מטבעות, תחשוב על זה, להטביע כל מטבע מטבע בעולם הזה. זה פשוט אתה יוצר גוש, נראה לי. זה מה שהיו עושים פעם. נו? יכול להיות. מלאכים וכאלה. אני יכול להיות, אני לא יודע. אתה יודע שמלך אנגליה, לא, מלך צרפת נתפס כי הוא שילם עם מטבע עם הפנים שלו בזמן המהפכה הצרפתית? אני זוכר משהו כזה. וואלה, קטע. הוא שילם עם כסף עם הפנים שלו, אמרו כזה, wait a second. אז כמו שאומרים לך, if someone asks you if you're a god, you say yes, and if you're a king, don't pay with your own currency. כן. סתם, אני יודעת אם יש איזה סימון דור... או מילה או סימון דור גרדל של האל שלהם, יש הרי אל דור גרדי כלשהו. מה אתה חושב שמסומן על זה? לא זוכר איך קוראים. שחר, אתה יודע סימנים דור גרדים? למה שאני אדע עליהם? הם כבר חסרי תרבות. Because you hate them, you need to hate the enemy and know the enemy you hate. לא, אתה לא חייב לדעת את האויב כדי לשנוא אותו. איזה מין היגיון אלפי טיפשי זה. כדאי לך לאהוב את האויב אם אתה רוצה לנצח אותו. זה מה שאנדר אומר. גם הוא מטופש. לא, כל מה שצריך זה מרגל שיספר לך את החולשות של האויב. או, איכשהו אלם זה הבן אדם היחיד שאומר כאן משהו הגיוני. לא משתגע. טוב, חבר'ה, יאללה. איך המרגל נכנס לתוך השורות אם הוא לא יודע מה על האויבים? זה של מרגל, זה לא שלי. אוקיי. הנקודה היא, אוקיי ידידיה, בוא תראה לנו את הדרך למטה ו... נסיים את הפגישה הזאת. אוקיי. ושיר גם אני זורק את החרב של הזה לתוך הבור. אפילו לא שואלת אותו אם היא יכולה לשמוע. את החרב 3 מטרים הזאת. כן. היא הראתה את זה בתור הוכחה לבור. אז כזה מסתכל על זה... ונראה כאילו הוא מתכוון להגיד משהו, ואז הוא עוצר את עצמו עם פה חצי פתוח ומקמא את הגבה שלו ו-let's it slide, כי זה יותר כזה למה? בסדר, לא אכפת לי. הוא ניגש... נד לא יריב עם האנשים האלה. כן, אולי הם לא יריב עם אלה שחיסלו עכשיו מלאך בשביל זה. הוא ניגש לדלת הצפונית, פותח אותה, וצועק אל תוך המסדרון, רוי קארן, שלח לפה מישהו עם המפתח הדרומי. אני חושב שהאנשים עם התפיסה יותר גבוהה פה, כמו רגנר, ישמעו מין הנחה כבדה מרחוק מצפון. נראה שגם אחרי שהוא צרח כמו איזה ארס בפיזוצייה, והוא חוזר לשבת כזה all regal ומסודר כאילו כשום דבר לא קרה, וכמה דקות אחרי זה מגיעה למה היא לא זזה? היא איבדה את הרגליים.
אוקיי. הכל נתקע לי עכשיו? אני קודם הוא עשה לי ריקונקט לשרת, זה יכול להיות שיש שם איזה ריסט קטן. I am going to close it and do it again. Shut down world. Fun detected, shutting down server. Anyway. מה קורה כאן? לא, מישהו קיבל את העולם. Fun detected. אז נכנסת גמדה עם שיער אדום אסוף חזק חזק בצמה מאחורה והזקן של האסוף חזק חזק בצמה מקדימה, והיא נכנסת עם מחזיקה גרזן שהוא פחות או יותר במקסימום האפשרי שעדיין מסוגלת להניף. שלא בסדר המחשב שלי? יש סיכוי. I don't know. Anybody else? אוקיי, זה עלה שוב. אז היא ניגשת ומחזיקה כמובן גרזן גדול, וביד השנייה היא מחזיקה מפתח ברזל אחד. ווולטגר אומר לה, תראי להם את היציאה הדרומית, תביא אותם לסטלגמה ותזכירי לה שהיא לא אמורה להרוג אותם. היי, ערן, אני, השם הזה מצלצל מוכר? סטלגמה? כן. לא נראה לי. אתה מה? גלגל היסטוריה... ביתרון. ביתרון, כן. כי זה לדברים גמדיים. לדברים גמדיים. או, מגניב, דברים גמדיים. היסטוריה גמדית. כן. מאכזב, 14. זה לא שם נורא נפוץ. זה לא שם נורא, זאת אומרת זה שם עם שורשים גמדיים, זה לא שם נורא נפוץ, והוא בעיקר אצל שפטים שגרים עמוק באדמה ולא לא רואים הרבה את, את השטח. אוקיי. אבל זה, אני חושב שאתה בתור שחר יכול לעשות את ההקשר של איך זה נשמע, אבל כן, זה שם עם שורשים גמדיים. אוקיי. אז בקצרה, איפה זה? לאן זה נעלם לי עכשיו? אני חושב שפה, אהה, צריך להדליק GM Vision, ככה זה עובד. כשאנחנו לא עוברים במסדרונות, אנחנו רואים, אני רואה את המסדרון, לא משנה. כן, אז אני מביא לה, קצת הקפצתי. כל השאר כבר ראיתם. אז היא מביאה אתכם לדלת הדרומית, זאת דלת מוזרה, וסוג של ל-Outer Southern Airlock, שהוא גם מאוד מזכיר לכם את הדרומי, את הצפוני. יש בו שריון וקסטות ומגינים ו-Warpicks, כולם מברזל, נראה שהם יעשו את העבודה טוב טוב, אבל הם לא סופר יפים או משהו כזה, בגודל גמדי. והיא פותחת לכם את הדלת למנהרה, ופשוט אני אשאיר את הטוקן עצמו מחוץ לזה, פשוט תלכו אחריה. אוקיי. אז מה את יודעת על הקומה למטה? אתה שואל אותי? כן. למה לי לדעת על הקומה למטה? אתה יודע, נראה כאילו אתם מאוד מוכנים לקרב מדברים שהגיעו מהקומה למטה. בדרך כלל לא, אבל... זאת אומרת, היה לנו מלאך רצחני עד לפני רגע. נכון, אבל הוא לא היה באזור הזה, הוא היה באזור אחר. זה נראה כאילו אתם מכינים כאילו הגנות שיבואו לפני זה. מכינים את מה שמכינים. כשאתם מגיעים שם לקצה, אתם באמת רואים שיש גמדה עם שיער לבן. למה היא מסומנת זה לא הגיוני.
גם עדיין עם שיער לבן, עומדת שם ליד עגלה מלאה זהב וכסף ו, וברזל. לא, סליחה. בעגלה יש רק זהב וכסף, ושכחתי לציין אותם, יש שלושה זורן לידה. The one zorn. טוב, זה מה שיש לי כרגע. ושכחתי אותם. והם נמצאים לידה ומנשנשים אותה תוך כדי. הם אוכלים מהעגלה את הזהב? כן. אוקיי. לידה עומד שור ברזל גדול כזה, שמדי פעם הוא כזה ואשן ירק רק נפלט לו מהנחיריים ומתפזר. והגמדה מסתכלת על מי שהובילה אתכם. בונה, מי אלו? הם הרגו את פאזריאן, ווולטגר אמר שאפשר להראות להם את הירידה למטה. אז מסתכלת עליכם במבט כזה שהיא בבירור יודעת, היא בבירור לפחות מחשיבה את עצמה בתור הכי חכמה ויודעת בחדר, גם בחדר הגדול הזה, ואומרת, אם הייתם אומרים לי שאתם הולכים להרוג את המלאך, הייתי חושב שיש לכם משאלת מוות, אבל אתם רוצים גם לרדת למטה? טוב. כן. כן. Queen guide us. למה אנחנו צריכים לחשוש לרדת למטה? אתם יודעים איפה אתם נמצאים, נכון? במבוך השחר מטורף. בדיוק. את מודעת לזה שעכשיו הרגנו את מה שאמרת שהיית בטוחה שיחסל אותנו. כל הכבוד, I guess. אבל בואו נגיד ש... אנחנו... יש סיבה למה הדלת ההיא נעולה. ערן, מה אני יודע על השור הזה? והוא מקבל מסמיטינג טולס, איזה בונוס לגלגול. סמיטינג טולס לא, אבל הוא יכול לגלגל ארקנה. שור. ארבע. זה נראה לך כמו איזשהו קונסטרוקט שנראה כמו שור. אהה! והוא בהחלט רחב יותר ממה שהיית מצפה, זאת אומרת, ממבנה סטנדרטי של שור. הבנתי, אבל אני לא יכול לדעת רק מהמבנה שלו אם הוא מופעל על ידי האבנים האלה שראיתי או דברים כאלה. לא. תגידי, זה אחד מהשברי מתכת האלה ששמים בהם אנשים ומניחים אותם מעל מדורות? מה? שיר, עזבי רגע, שנייה, מה, את יודעת מה יש למטה שאנחנו כאילו אמורים להיזהר? למען האמת, דרך הכי פשוטה שאני יכולה להגיד לכם זה שלמטה יש כלום. למטה יש כלום. למה כולם מדברים בחידות? לא יכולים להגיד לך מה יש, לא, הם יגידו לא, שיש כלום. אתה יודע, זה מצחיק שאלף אומר את זה. למה זה מצחיק? כי רוב האלפים האלה שבדרך כלל מדברים בחידות, לפחות מניסיוני. אני לא יודע, אנחנו, אני, כל האנשים אצלי יהיו מאוד... What are you trying to insight? להבין מה, למה בדיוק היא מתכוונת שיש שם כלום. היא מתכוונת שיש שם ריק גדול, היא מתכוונת ש... אני לא חושב שזה משהו שאתה יכול להבין מ... Fair enough. Insight. אוקיי, fair enough. אוקיי. יש לך המלצות לגבי משהו לאיך להתמודד עם דברים למטה. אני חושב שהיא מעבירה את העיניים שלה
מהמטאטה שרק מחזיק את רגנר מעל הרצפה, ואת זה שבולט לך כנראה מהתיק מהגב. התיק זה בתוך ה... זה. הם לא רואים את התיק שלי, את זה שלי. כאילו, זה בתוך ה-bag of holding. אוקיי, אז תסתכל על המטאטה שמחזיק את רגנר, ואומרת, אם יש לכם כזה, אתם כנראה תהיו בסדר. אוקיי. כלומר אין רצפה. כן. מין מינית פליי. אני צריכה את הכנפיים שלי כנראה מחדש. לא, אנחנו לא צריכים את הכנפיים. הכנפיים שלך לא טובות למספיק זמן. צריכים משהו... כאילו, רק הקוסם שלנו היה מכין פליי. יש לי את זה בכללי, אני צריך להיזכר איך עושים את זה. כמו שאמרתי, לא היית מכין את זה. זה האחרון של הנוסחה. כמו שאמרתי, לא היית מכין את זה. כן, רגנר, אתה רוצה שאנחנו נכנס גם לך איך לכהן? אני רק אומר, זה מאוד קל, אני רק אומר שזה מאוד קל להגיד לכהן איך לכהן, אבל פתאום לקוסם איך לקסם, זה לא. אהה. אני רק אגיד שיש לי יותר בחירה ממה שיש לך. אני לא, אברוס, אני לא הולך לעשות איתך תחרות מי חזק יותר, בעיקר כי אני לא רוצה לפגוע. זה לא חוזק. זה לא חוזק. זה אפשרויות. מבחינתי יש רק אפשרות אחת. אני לא צריך יותר אפשרויות. בכל מקרה אנחנו מבזבזים כאן אור מהרה. מה זה אור מהרה? רגע, מה שעה ביום? אני אתקן. את לא תביני. אוקיי. טוב. גברת, איך קוראים לך? סטלגמה. את סלגמה. סלגמה? סטלגמה. טלגמה או סלגמה? אני באמת לא שמעתי. זה עם סמך, סלגמה. סטלגמה. כנראה כמו סלנג טייטס, איך שלא אומרים את החומר. עשיתי זה ככה שזה יהיה זמין לכולם. שכולם יראו את זה. סטלגמה. הנה, כתוב לך. אה. סטלגמה. טיל שדו, אה, זה כמו השם של השבט. וואי, איזה כן, מוזר זה. כן, אני אם השבט. קטע. זה מזור שחברי שבט נמצאים בשטח השבט. מדהים, אה? היה כל פעם, כן. טוב, הבנו. אין כלום למטה, ואת השומרת של הדרך למטה? אין כלום למטה אם יש לכם מזל. אני חושב שזה יותר מזל אם אין כלום למטה. אני לא השומרת, אני מנהלת של החפירות, והיא מצביעה כלפי המערה שנפתחת מאחוריכם, שאם אתם עכשיו באמת מנסים להקשיב, אז אתם שומעים נקישות מרחוק. אוקיי. והשור הזה הוא פשוט העוזר שלך, הדבר הזה? הוא... חיית המחמד שלי, אני חושב שכך אתם אומרים את זה? השור מסתכל עליו וכזה חיית מחמד סלש חבר לעת מצור. חברים לעת מצור זה מאוד חשוב, למרות שעדיף שיהיה להם אוכל מי שהם יהיו עם מתכת. אנחנו יכולים להתקדם מכאן במחשבה לפני שאני מתחיל להרוג כאן את כולם אחד אחד. You don't want to do that. היא שומעה את זה? אתם אומרים את זה בטלפתיה? לא, כן, זה היה בטלפתיה. אז תעשה את זה. כאילו, שיר עונה חזרה טלפתיה. כן נשארה לי כמות נכבדה של לחשים, אם אתה רוצה. אני לא צוחק, אם אנחנו לא הולכים מכאן עכשיו, אני הולך להרוג את כולם, והיא תהיה הראשונה. אוקיי, עדיף פעמים כבר להתחיל מהבוס שלהם בתוך החדר, אבל נעשה את זה אחר כך. אני מעדיף שנתחיל במצור. הורגים את הקטנים, בורחים, הורגים עוד קטנים, ככה לאט לאט עד שאנחנו מגיעים לבוסים. אוקיי, היט אנד רן זה גם טקטיקה טובה. אז היא אומרת, טוב, ברונה, תחזרי לאיפה שהיית, אני בטוח שרייקון רק משתוקק לשעמם אותך, בואו. והיא, תוך כדי שהיא הולכת לדלת, היא גם מוציאה סט של מפתחות. תדעת אותי, היא פשוט פותחת ונכנסת. נמנעת מהגוש אבן הגדול בכניסה.
ממה הדלת עשויה? כמה היא עבה? מה? הדלת הזאת, ממה היא עשויה? מה העובי שלה? היא עשויה מעץ, היא די עבה. אוקיי. סבבה. רק רגע... בוחן את זה למקרה שנצטרך לפרוץ את דרכנו פנימה. אנחנו נשתגר פשוט ונשמיד אותם. או זה. או שהבורסף תכין את הלחש נוק וזהו. אז הוא ידפוק על כל הדלתות ויפתח אותן. והגוש הזה של המתכת, איזה מסוג מתכת זה נראה? גוש מתכת? זה אבן. כן. אבן, אבן. אבן. כז. אבן. אבן, אז זהו, זה אבן. אבן זה פחות מעניין. נט. זה נראה פשוט כמו איזושהי, כמו איזה גוש גרנית או לימסטון. אבן מערה כמו שיש מסביבנו. הבנתי. כן, וזה מסוטט, לפחות היה בעבר משהו כזה. זה נראה כמו אחד העמודים אתה אומר? לא, זה נראה כמו בלוק ארוך שנשבר. אוקיי. זה למה שאלתי עם אחד העמודים, כי בלוק ארוך שנשבר זה עמוד. זהו, היא ממשיכה ללכת, ואתם רואים את הדלת בקצה השני, והיא ממשיכה ללכת, ואז פשוט פונה לכיוון צפון, ו... רק רגע... והיא הולכת קדימה לכיוון הקיר, ואז נתקעת במשהו לפני שהקיר, לפני שמגיע לקיר, והיא מסתכלת, סליחה זינדולוס, תזוז רגע הצידה, ותוך כדי שהוא זז, אתם רואים אותו מופיע. מה זה? חברצ'יק הזה. שיר של את אברוס, מה זה? זה זינדולוס, הוא עוזר לנו פה. שואל את אברוס טלפתית, שואל אותו, מה זה? אברוס is the one with the knowledge. האם אני בתור רגנר גם יודע על זה משהו, על היצור הזה? זה ספציפית רליג'ן. רליג'ן? או נו. למה, אברוס יכול להגיד כאן בחיסרון אם הוא רוצה. Because these are the weird ones. איזה טוב זה שהוויזרד יותר טוב ממני ברליג'ן. מה, זה ממש הגיוני. אני יודע. הוא חוקר את כל הדתות השונות, זמן שאתה חוקר דת אחת, הוא רוצה לדעת על הקסמים שלהם. אני מתקן את זה במשחק הבא. אתם... החבורה יודעת שזה אולטרולוס. אתם יודעים שזה CR13. אוקיי. שהוא סוג של יוגולוס. יש הרבה סוגים של יוגולוס, ו... אוגולוס, למה לא אמרת? יוגולוס זה המישור של הרע שהם פשוט איבל. זהו, יש, הם דרך כלל... לפי הגדרות האליינמנט הפשוטות, הם נחשבים ניוטרל איבל, הם סוג שונים של פינס, רובם היו פה משחר הזמן, והם בדרך כלל הולכים לאיפה שמי שמתייחס אליהם נחמד, או נותן להם תמורה. לא, אין להם שום חיבה לטוב או רע או מי מנצח באיזו מלחמה. אז הם כמונו, הם יכולים לתקור את המאסטרים הקודמים שלהם בגב, נפלא. זה בעלי ברית להילחם בהם, בדרעה. היא ניגשת לקיר, והיא די רחבה וגדולה כשהיא מסתירה את מה שהיא מתעסקת איתו, אתם שומעים כזה... לא שומעים כלום. לנסות להביץ מעבר לכתף שלה לנסות לראות? גלגלי סלייט אוף הנד. אתה אולי לא יודע את זה, אבל שיר לא משהו סלייט אוף הנד. ברגע ששיר ככה מנסה להיכנס למצוא להציץ, החרב הצעת יותר מדי ארוכה של הבחורצ'יק הזה פשוט נשלחת בינה לבין הגמדה, בעיקר כאזהרה. אוקיי.
בסדר, נו. אז אתם רואים אותה כזה מתעסקת עם משהו בקיר, ואז אתם שומעים את המפתח מקרקש בתוך משהו, ופותחת את הדלת. איזה יפי, זה מסונכן. היא זזה לכם מהדרך, מסתכלת לכם בהצלחה. תודה, ביי. ואני למען אמת לא רוצה שתפעילו את הטריגר הזה. סבבה, אנחנו רוצים לנוח ואז ללכת לחסל דראו. דראו, דור הגארדים, אותו דבר. אותו דבר, דראו, דור הגארדים. מה שאתם כן רואים פה זה פשוט גרם מדרגות שכנראה הולך וחוזר על עצמו הרבה. כי אתם לא יכולים לראות יותר מ-10 מטר קדימה, ואז פשוט יש לנדינג והוא מסתובב. אז אתם רוצים לנוח פה? נמצא כנראה איזה אזור במדרגות נחמד. אברוס יפתח לנו איזה דלת. יש לו, יש לך לפתוח דלת? אברוס לא יפתח לנו דלת. אני פותחים את הבור ועושים כיפה. כן, נפתח את הבור כזה על הרצפה או על הקיר, נעשה כיפה, ננוח. שור, את יודע, יש מקום בכלל לישון עם החרב השלוש מטר הזאת? כן, זה פשוט עומד במרכז הבור. כן. המיטות שלנו הן על הקירות. אז ברגע שאתם עוברים את העיכול השני של המדרגות, מי פה מדבר, האם יש פה מישהו מדבר אביסה לא אינפרנל? לא שיר, לא. אז אתם שומעים... אבל בתוך הבור יש לנו languages. כן, אתם צריכים... בוא נראה מה כתוב. מה אנחנו צריכים? איך זה עובד עם languages? הלו. אני חושב שזה פשוט, הם מבינים את כל השפות המדוברות. לא, זה נקרא... זה נותן לך את האפקט של tongues, לא? הנה, tongues, affected creature, can you commit if any creature in the area? כן, אז שניהם צריכים להיות בתוך הבור. אז אתם שומעים שפה עם הרבה קליקלקים ויצורים גרוניים, כנראה ממנו, ואז ממנה, ואז שניהם צוחקים, והדלת נסגרת ומתקרקשת מאחוריכם. זה נשמע מבשר טובות. בכל מקרה, שנה רבה חברים, יש לנו יום עמוס מחר. ואני הולך לישון. עכשיו צהריים, לא? כן, עכשיו צהריים. I said good night, sir. שיר עושה שנת. זה צהריים. לא, שנת לילה. טוב. בבור שלכם, פה נעולים בחדר מדרגות, אתם יכולים לעשות מה שאתם רוצים. השאלה אם אתם נמצאים רק בתוך הבור, או... מה? אני מפעיל את ה... בא. ואת הזה של החוסם סקריינג? כן. זה לא חלק מההלו? לא. לא, זה יש לו את ה... ההלו פשוט... אני נח שעה. בדיוק. מחזיר לעצמי 4th ו-3rd level spell slot, ואז אני מטיל private sector. מה שניסיתי להגיד זה שההלו פשוט מרחיק יצור, כל מיני סוגים של יצורים שהם לא יכולים להיכנס בעצם לאזור. ומונע פוזיישן וכאלה. כן, אני חושב שהוא מונע השתגרות גם לתוך המקום, אם אני לא טועה. אני רק רוצה לדעת, כמה רחוק אתם יורדים ממורד המדרגות לפני שאתם פותחים את הבור? בוא נראה כמה קומות טובות. שאלה, כמה קומות יש לנו לרדת עד שאנחנו רואים שנתקענו? אני מניח ש... קודם כל... ירדנו 5 קומות, אנחנו רואים יש לנו עוד? כל לנדינג היא משהו כמו 2 מטר מתחת לזאת שמעליה, אז אני מניח שירדתם איזה 1 או 2 כזאת לפני שאתם שומעים את הקולות מלמעלה ואת הדלת נסגרת? אתם רוצים לרדת? אפשר לרדת 3 קומות ואז. כן, בוא נרד לפחות מינימום 3.
3. אז אתם יורדים, אני לא ספר את זה כמובן, אני ספר את זה בלנדינגס, אז כי זה לא בדיוק את הדבר. אז אתם יורדים 3 כאלו, ועדיין יש עוד. לא, אני לא יודעים 5 לנדינג? נראה לי עדיף 3. 3 זה מספר טוב. 5, בוא נלך ל-5. פיין. אתם רוצים 5? בואו נעשה 5, אבל כשזה יהיה מאוחר מדי כרגיל ואתם ניכנס עוד פעם עמוק מדי למרות שאני אומר שלא, אל תבואו אליי ותאשימו אותי. אני אעלה קומה למעלה אם זה יותר מדי עמוק. לא, בואו נרד 5, יאללה. אוקיי, אתם יורדים 5, עדיין נראה שיש עוד. אתם כולכם את זה עם, אני רואה עם ה-Gem of Brightness, נכון? יש לנו 2 כאלה. מי לוקח, אצל מי השנייה עכשיו, אני לא יודע. של שיר דולקת. שיר האמת פשוט שולחת לרגע את מלודי למטה לבדוק עוד כמה קומות יש. זמד מלודי, תגיד, תבדקי כמה קומות. איך את עושה את זה? שיר. מלודי הייתה בפוקט דיימנשן, אז כן. אתה מוציא אותה בגדול. אופי למטה תגיד לי עוד כמה מדרגות יש למטה, כמה כאלה. אז את פשוט משחררת אותה ונותנת לעשות את שלה. כן, תספור כמה משטחים חלקים יש, כמו שאנחנו יודעים עליו עכשיו. שנגמרות המדרגות. אז היא עפה למטה ואתם שומעים את ה... לא שומעים את זה בגלל הסדר האנשים שלך. אני פשוט צריך להכיביתי את ה-noise suppression. כן, כיביתי... ממש אין לך סאונדבורד שאתה יכול לשים איתו סאונדים. שנייה, אני אכבה את ה-noise suppression? עכשיו זה כבוי. לא. למען באמת זה ה-noise board? אני קורא לזה noise board. איך זה נשמע? לא, זה לא לזה התכוונתי. אתם שומעים את ה... יש קליקים. בואו לא נתעכב על הדבר הזה. כן. שומעים קליקים של הטלף. כן, אתם שומעים את הקליקים... אתם שומעים את הקליקים שלה... אתם שומעים את הקליקים שלה יורדים כלפי מטה, ונחלשים ונחלשים, ובראש של שיר שכבר מכירה את זה, היא די מצפה שזה יחלש עוד קצת ויחלש עוד קצת, אבל איפשהו... באמצע, בין שאת מצפה שעדיין לשמוע את זה, זה פשוט נעלם. ואז דקה או שתיים אחרי זה, שומעת את זה שוב, וזה מתחזק, ומלודי חוזרת. אוקיי, אז כמה עוד יש? שיר בודקת עם מלודי? איך אתם מתקשרים לכל הרוחות? זה משהו שתמיד מטריד אותי עם פמיליארס. בצורה לא מוגדרת על פי שפה או... שהיא מדברת קומן, אבל היא כן מעבירה לך את ה... היא פשוט מראה... יכול להיות שהיא חושבת על כמה פעמים היא ירדה כאילו למטה? זהו, אני חושב ש... פמיליאר הוא אינטליגנטי, הוא כנראה אינטליגנטי כמו מייג' ברד לפחות, אבל עדיין מוגבל על ידי הצורה שלו. אז כשאת שואלת אותה כמה עוד נשאר, אז היא עושה 4 קלקים. 4, תודה. יופי, אנחנו בחצי מהדרך. נשמע טוב. אוקיי. יאללה, נחים. יאללה. אנחנו נעביר את הזמן, אני יודע, בזמן זה, למישהו יש משהו לעשות של דאון טיים כמה שעות. יש לי כמה קסמים ללמוד. רגע, אני עדכן את כל הצרות שקורות בחוץ בזמן הזה. כן, לשיר משעמם, אז תארגן לאבא רוס את קסתות הדיו שלו וזה שהוא כותב. היא לא שואלת את אבא רוס אם היא יכולה. אין ספק שזה אחד הדברים המעצבנים. כאילו, יש קוסמים שאני צריך מתישהו לגלות איך קוסמים באים יוצרים לעצמם. איך מה? קוסמים יוצרים לעצמם את הדברים האלה. את מה? אותו דיו וזה, ככה שזה לא מלכלך. יש עץ שלא צריך דיו. כן, השאלה אם אתה יכול לכתוב איתו קסמים בספר קוסמים, אני לא חושב. לא יודע. לא נראה לי, כי הקסמים יש עלות כספית. כן, אתה צריך דיו לספר קסמים, טריידמרק. כן, you need special kind of ink that only... אתה צריך להבין, ספרי קסמים זה כמו אפל, אם אתה לא משתמש במוצרים שלהם זה לא פועל. בדיוק. What? אתה צריך דיו שהכשיר אותו במיוחד לכתיבת קסמים על ידי קוסמים שעוסקים במלאכה הזאת. בדיוק, זה כמו מונופול, הם...
הם פשוט, יש להם אביזר הבטחה שמוודא שמה שלא שלהם לא פועל. בדיוק, יש להם כמו חותמת כשרות כזאת על הדיו. אין, בתוך הבור אתם לא מרגישים יותר מדי, ושום דבר לא מפריע לכם פה. אז תרגיש חופשי להעביר long rest או כמה short rest שיש בדרך. מעולה, אז... מתי אפשר להתחיל את הלונג רסט הכי מוקדם? 10. 10, אז 10, 4. אמרנו שדורגרדים לא אוהבים דיילייט. אני יכול לומר שתי שורט רסט וצריך להוריד את האפקט של הירוס פיסט ושל השני, אלא אם כן רגנר שם מחדש. לא, האמת אולי כן. נגד דורגרדים? האמת, כן, אנחנו עדיין הולכים לטבוח באוכלוסייה שלהם, שלנו יהיו הרבה. כנראה. שאלה מה אנחנו חושבים? כדאי לנו? זה בחירה שלך, אתה... כן, אני יודע, אבל זה בחירה קבוצתית, לא שלי רק, זה משאבים של... משאבים קבוצתיים. מה זה הגזעניות הזאת נגד דורגרד? כן, זה כאילו משהו... זה כאילו גזענות מוטבעת ב-D&D לכולם יש את הבעיות שלהם, אנחנו מכבדים את רגנר למרות הבעיות שלו. אמרה זאת שתוקפת על מתים תבונתיים. בסדר, אברוס תוקף גם את הלא תבונתיים. אז אני, הנה, בבקשה. אז לכל אחד מכם יש את ה... רואה שאברוס גרוע ממני? את הדבר שלו שהוא הורג ללא הבחנה. אתה רואה שאברוס גרוע ממני? נגיד. אלם, בינתיים בוא תעשה משהו מועיל, תעזור לי, יש קסמים של אור הם לא אוהבים, נכון? דורגל, נראה לי, אני לא בטוח, אני לא זוכר. אוקיי, אז איזה קסמים של אור? עכשיו, הם כנראה יש להם הגנות כמו שיש לגמדים. לא, אבל הם שונים מגמדים כי הם לא אוהבים אור שמש, זה כל הקטע שלהם. אנחנו יודעים שהדורגלדים התפתחו על ידי התעללות על ידי ליפידים, למדנו את זה כבר או שעדיין לא? אני לא זוכר. אוקיי, אמרנו שדיילייט זה לא... בשביל כל העניין הפסיוני שלהם, ערן. אני לא יודע, מה אתם יודעים? אוקיי, רגנר, מה הנולג'רון של רגנר אומר לנו שאנחנו יודעים? איפה הוא גנון לפחות? שנחש יש לו... שנחש יש לו לפחות איזה יתרון עקב היותו גמד. אתה רוצה שאני אגלגל משהו על זה, ערן? מה אתה מנסה להבין? מה החסרונות של דורגרדים? הם לא אוהבים אור שמש, זה פוגע בהם, כן, גלגל היסטוריה. ביתרון? אני אגיד שזה לא ביתרון. פיין. אז זה 10. כי לא היית נחמד אליי. אני אומר שזה נושא שהוא לא בדיוק popular culture. אל תשכח, יש גם דורגרדים שהם CR חצי, מה שאומר שיש לך הרבה מאוד נקודות לשאול שאלות. מה שאתה יודע על דורגר מבחינת חסרונות זה כן, הם כמעט ולא יוצאים החוצה מהמחילות שלהם. איפה שמתי דורגר נורמלי? לא? לא? אין דבר כזה דורגר נורמלי. דורגרד הלא נורמלי. ניסיתי לסדר את הטוקנס שלי כי הנחתי שזה מה שגורם להרבה בעיות וזה קצת דפק לי דברים. תזכור פעם בק שאתה משנה איך, דברים, איך קבצים שמורים להריץ סקריפט שמשנה את כל הנתיבים שקשורים אליהם. זה בעיה כי בפאונדרי זה עובד בצורה מוזרה שאם אני לוקח טוקן וזורק אותו ללוח אז הוא יוצר אינסטנס של אותה דמות שהיא מתעדכנת שונה לחלוטין מהדף הראשי, אבל הוא עדיין צריך את הדף הראשי. ואם אני מסיר אותו, אז אני לא יכול לשלוף את הדף מות יותר. בואו נראה. כן, בגלל שהדורגר חיים כמעט בכלל לגמרי במחילות, אז בגלל זה הם חיוורים יותר, זה שלהם משותף עם דראו, ויש להם סלידה מאור שמש. אברוס, אנחנו בודקים ידע על מלחמה נגד דורגרדים, אם אתה גם רוצה לגלגל היסטוריה. שור. לאברוס אני אפילו אגיד זה בחיסרון.
בחיסרון, יאללה, תגלגל עוד אחד. כן, יש להם סלידה מאור יום, כי הם לא רגילים לזה, העיניים שלהם רגישות מדי. על העניין הפסיוני, הם יודעים השניים האלה? אתם יודעים שלדורגר יש innate abilities שלא מוסברות על ידי קסם. הם משהו שכל דורגר יכול לעשות. ויש כאלה ש... יש שמועות על כאלו שהם אפילו יותר מסוכנים, ושיש להם כוחות מפחידים יותר. אוקיי, זה מה שנפל. סבבה. אוקיי. יש כאן משהו מוזר. אם אני מסתכל ב-D&D Beyond, אני כן רואה סאנבים כחלק מה-Additional Cleric Spells, אבל אם אני מחפש את הספל הזה בתור ספל רגיל בחיפוש של הקסמים, אני לא רואה שיש אותו לקלריקים. זה קטע מוזר. סאנבים? סאנבים, כן. סאנבים אמור להיות קלריק ספל. חשוב גם קלריק ספל. אני יודע, אבל משום מה בחיפוש שלהם בספלס, אם תסתכלו, הוא לא מופיע בקלריקים בקלאסס. כי הוא לא קלריק ספל מובנה. הוא זמין לארקיין קאסטרס ודרואידים. הוא זמין לך כי אתה פורג'. הבנתי, אז המוזר, אבל בדרך כלל גם זה כתוב שם, לא? נגיד... יש ספציפיק מסוים, אבל הבנתי, אוקיי. אני רגיל שזה כתוב, מגניב. אז מה כדאי להכין? סאנבין? דון? מי מכין דון? אני צריך כמה. בסדר, יש את האור שלי. זה אור יום? לא, אבל הוא מנע מהם להפוך לבלתי נראים אם יש להם קוסמים כאלה. השאלה, אבל האם כל אור רגיל מפריע להם או שיש... או שאור יום זה משהו, או שיש להם רגישות מיוחדת לאור שמש, משהו שנחשב אור שמש. אני חושב שמה שאתם יודעים זה שהם לא אוהבים להיות בחוץ, בחוץ בכלל במיוחד לא במהלך היום. הבנתי. זה כנראה לא ברמה של, של הרפדים. אוקיי, זה פשוט אור רגיל, אפשר פשוט להכין דיילייט. דיילייט זה פשוט, זה לא אור יום, זה סתם אור. כן, אבל זה אור בהיר. אז אם לא אכפת להם אבל מאור שמש, אז למה לכם... נראה לי שזה עניין של אור שמש, ולא עניין של... זה לא אומר שהם יחטפו נזק, אבל הם כנראה רגישים יותר. כן, אם הם דומים לדראו, אז יהיה להם קשה לכוון. אוקיי, אז... צריך להם זה משהו שיהיה אור שמש. אני יכול להכין, נראה לי. יכול להוריד את בנשמנט, לא נראה לי זה חשוב. בנשמנט לא יהיה חשוב למחר. זה אני אכין דון, זה לא הקסם הכי וואו, אבל... שור, אולי אני גם אכין דון וגם סלבים. תגיד, אתה רוצה שאני אנסה לשכנע כמות גדולה שלהם במשהו? תמיד נחמד. אני כאילו מתלבט אם להוריד את דיסינגרייט, כי אני לא חושב שאנחנו נצטרך דיסינגרייט. You never know, אולי תרצה לגבוה בקוסם שלהם. לא, אני לא חושב שאתה צריך לראות את זה, בטח מול המלך שלהם או מול אויב מאוד חזק, זה יכול להיות מועיל. הפר זה נראה די מפחיד. מה? הפר הגדול, הפרה הגדולה. אם הוא לא חסין לחום, אז הוא... אני אוכל אולי... אתם בעד שנעשה לעשות עסקה עם היוגלוף שלהם? אין לי בעיה עם יוגלוס, או מה שזה לא יהיה. אין לך בעיה עם, עם הפיור איבל הקוסמי. אוקיי. אני לא יודע, אני לא יודע מה זה הדבר הזה. אז שיר אומרת אין לך בעיה עם הדבר פיור איבל הקוסמי? כן. אני לא יודע מה זה הדבר הזה, אם להגיד לך את האמת, לא עשיתי על זה מספיק מחקר. ואני רק יודע דבר אחד, ושהדראו הם... דבר שלא אמור להתקיים. כמובן שדימנס וכל שאר הדברים האלה הם
לא בהכרח יותר טובים, ואם הם... מה השני שאמרת? דימנס. דימנס, אוקיי. ודראו. זה לא ג'יימן, אל תדאג. אני גם שמעתי ריימן. טוב, נראה לי אני גם אוריד את הבנישמנט. תראו את כל אלה שמשנים קסמים. כן, סנבים. כאילו זה משהו שאפשר לעשות. פרפרד ספלקסטרס. איו. אני מזכיר לכם שלי עדיין אין שום לחש ידוע ברמה 5. כמה רמות אתה וורלוק? You decided the multi-class. לא, יש לי לחש רמה 6, אין לי שום לחש, יש לי non-spell level 6, אין לי שום לחש רמה 5 ידוע. אתה מחרת לא לבקחת שום קסם רמה 5, דילגת על הרמה. כן. לא מצאתי משהו יותר יעיל, וששווה לי להחליף לחשים אחרים בשבילו. לסר רסטוריישן, אני לא יכול לעשות לזה אנפריפר, כי אחרת אתם תגידו אם אתם זמן את הנחש, אז תעשה אנפריפרד ללסר רסטוריישן, אני יכול לעשות את זה. הפויזן and detect poison and disease הזה הוא prepared, אני יכול להוציא אותו. אני כן. כאילו, הבנתי. כן, אתה יכול לעשות לו unprepared. אתה יכול להוריד אותו, אבל לא תוכל להטיל אותו. אתה לא וויזארד. כן. לא צריך אותו גם, הכל טוב. ובמקומו נשים דון. כי למה לא? רגע, אתה מכין דון? אפשר ששנינו נכין, אתה יודע, פעם אני אטיל פעם מתי, יהיה לנו הרבה אזורים כנראה. זה לא קסם כזה טוב. אבל אתם יכולים להזיז אותו בניגוד לסטיק אנד גרדיאנט שלי. נכון. הוא לא קסם ממש טוב, אתה אומר? כי זה סוף התור. והם תמיד בורחים. עדיף לך להישאר עם סאנבים וזהו. שור, אז אני אשאר עם סאנבים, ואז אני אחזור את הדיטקט פויזן דיזיז, כי אין לי רעיון כרגע. לא, תיקח משהו אחר, יש דברים, הרבה דברים טובים אחרים שאתה יכול לקחת. כן, כמו מה? לא יודע, אני לא מסתכל על הספלליסט שלך. אז איך אתה יודע שיש דברים יותר טובים? אני בטוח שיש לך דברים. איך אתה בטוח שיש דברים יותר טובים? תקשיב, יש לך קריאיישן, תכין בלק לוטוס אקסטרקט. מה? זה אחד הריאלים הכי חזקים בעולם של D&D. כן. והיתרון בלהכין רעל עם קריאיישן זה שאחרי שנגמר הלחש הרעל נעלם. עבר אוסו, אתה חושב שנצטרך הירופיסט למחר? אני לא יודע אם ניתקל בבוס או לא, אז... אנחנו ניתקל לפחות במלך שלהם, אני מניח. כן, לא, המלך הוא לא הבעיה, האמא הזאת נראית הבעיה. אז בכל מקרה אנחנו ניתקל בהם. כן. אז להכין. אנחנו לא נראה לי צריכים נקדם. הם לא הבעיה של הקומה הזאת. הם ייקחו לנו, ייקח לנו זמן לחסל אותם, אבל... דרך אגב, אנחנו רוצים לדבר על הדרך לברוח? או דרך לצבא בבריחה? Dimension Door, פשוט למסדרון הזה בין הקומות? יכול להיות, אני שואל, אנחנו רוצים לבוא ולהכין פה דלת כדי שאחר כך נברח לפה וניכנס לפה. אנחנו רוצים לא להכין את הדלת, פשוט לחסל ולרדת ישר למטה. אני לא יודע, אני מנסה עכשיו להבין מה אתם רוצים. שנרד למטה לדעתי, לא חושבת שצריך את הדלת שלך. אוקיי. זה יהיה בזבוז אם נרצה את הלחש שאתה משתמש בו את הדלת עצמה. תראי כתב, מה חייב לשבת בתוך הבית שלך היום? אני מעדיף שאנחנו נשב בבית שלי, בקומה, אני לא יודע. המרחשי מתארת את הוויד וכלום וטטטה, זה לא נשמע טוב, אני מעדיף שיהיה לנו גישה למקום שנוכל לנוע. בסדר, התחלת לחשי תעופה, לא? כן. יופי. זה יכול להסתדר. אוקיי. טוב, אז איך אנחנו מתחילים את מבצע ניקיון הבית? אתה רוצה להתחיל לתקוף אותם מבחוץ או מבפנים? רגנר. מה זאת אומרת מבחוץ או מבפנים? אתה רוצה שניכנס לתוך הטריטוריה שלהם, נתחיל מהבוס שלהם ונצא החוצה, או שנתחיל מבחוץ ונלחם בהם אחד מול, כאילו, פנים אל פנים? אם נצליח לחסל את השור וההג הזאת לפני שהם יודעים, יהיה לנו יתרון.
השאלה היא איך נגיע לשם לפני שהם יודעים, כי יש לנו שתי דלתות לעבור שם, את הדלת הראשונה שבה החיזר הזה שומר עליה או משהו זה לא יהיה, ואז יש לנו את הדלת השנייה שהיא נמצאת בה. זה שד, למה שנעבור, למה שנעבור... אני לא יודע מה זה הדבר הזה, אני... רגע, למה שנעבור דרך הדלתות ולא נקרא פשוט קרע במציאות ונקפוץ דרכו? שור. יופי. למה אני יודעת לחשת טלפורטציה? שאלה טובה. טוב, הנה, הכנתי קומנד בשבילך, אברוס. שור. אז אנחנו רוצים לנסות לשכנע את הבחור לעבור לצד שלנו? רגנר, אתה רוצה לזמן איזה מלאך? משימה של איזה 5 דקות לעזור לחסל את הדור הגרדים? בסדר גמור, תנו לי כמה רגעים. שור, רגנר מתפלל. אני רק מקווה שתבין שאי אפשר אותך אם אתה רוצה שיש בפלנר אליי. אני... במלאך הקטן, לא עכשיו הזה שעולה לנו. לא, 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 שיר שואלת על הפלנר אליי, אתה רוצה לזמן איזה מלאך לחמש דקות לעשות איזה עסקה? לא, הפלנר אליי זה זה שכן עולה לנו כסף, אבל אני אזמן את שניהם מן הסתם. כמובן, אנחנו עושים עכשיו משימה קדושה לטובת האומה הגמדית, ואני רוצה שהם יצטרפו. אז כן, אני אזמן... את הפלנר אליי, קודם כל את הקונג'ר, או רגע, האם יש לי במקרה מוכן את כל הדברים שעשינו בשביל, האמת זה כבר לא רלוונטי הרוב הדברים שעשינו בשביל בשביל הזה השני בתכלס. כן, אנחנו לא נלחמים במלאך. כן, טוב, שור, אז אני קודם כל אעשה אבל את הקונג'ר סלסטיאל. סוריאל, חזור לכאן בבקשה. חזור ונטפו מיד, אם תועיל. רגע, אני צריך לשלוף. עשיתי כבר לעצמי ספרייה של recurring characters. זה חשוב. זה מאוד חשוב. אולי הפלנר אלה יהיה הפעם פלנטר, מי יודע. מה? אולי הפלנטר שהרגנו, הוא יגיד, חזרתי למאונט סלסטיה והם הראו לי את האור, אני כל כך מצטער ובאתי לעזור לתקן את משהו. רגע, בסוף ביליתם את כל היום בבור, נכון? לא עשיתם מגניפיסנט מנשן. אברוס כתב לחשים. כן. אני אוהב שלאברוס יש אקסטרה איי עכשיו. לא, זה תמיד היה. תמיד היה. אברוס? כן. אוקיי. אוקיי, ועכשיו אני אתפולל. מורדין, אנא שלח לנו מלאך שיכול לעזור לנו לטהר את הדור הגרד המתונפים האלה מהקומה הזאת. אתה חייב לשיר את השיר. חשבתי שהשיר הוא לא. Far away. ושלח לי מלאך. בום, סוריאל, בום. פלנר גארדיאנס, let's go, סלסטיאל. יש לנו רצח עם לבצע. אני צריך אותך לביצוע רצח עם, תלמד את זה את הפוסטר של אנקל סם. ממש. אני רואה את כזה מודעה כזה במאונט סלסטיה, שרואים את רגנר כזה, I need you. To commit genocide. רגנר, committing genocide, זה סנס. 1848. איזה נחמד, איזה חמוד, כל הכבוד לו. איזה פלנר אלייר אתם רוצים? פלנטר. אתה מבקש אחד לתיאור הקומה מדור הגרדים, לא? אני ביקשתי אחד לתיאור הקומה מדור הגרדים. אתה בוחר איזה להביא. אם אתה רוצה להביא לנו פלנטר, אתה יודע, זו בחירה שלך, כן? אתם לא מנקים את הדברים שיש עליכם כשהם פגים. אני ניקיתי. כל הכבוד. אמרנו שמה, אתה רוצה לומר שזה משימה של 5 דקות? מה? כמה זמן לוקח לטהר מקום מ... כנראה זה בין 10 ל-15 ראונדים של איזה דקה, דקה וחצי. מה בדיוק זה נותן לך? שזה הגבלת CR הזה, נכון?
לא, לפלנר אליי לא, אתה יכול להביא מה שבא לך. ואם אתה רוצה... זה הכוח של השם. כן, זה הכוח של השם. אם אתה רוצה להביא פלנטר כמו שאמרנו, אתה תמיד יכול. אל תיתן ל... משחק של זה, שחר זימן... איך קוראים לטיטן הזה? סולר, לא? לא סולר, יותר גדול. סולר בגדול הוא אל שבגרסה הזו הפכו אותו לטיטן, אבל בוא נראה. לא, לא סולר. פשוט יש משהו אחר זה היה. בוא נגיד לך, אני... מה, מתי זימנתי משהו יותר גדול? משחק אחר. הוא זימן אימפיריאן. כן, זה. מי זימן אימפיריאן? שחר. אני. במשחק אחר. אז אם אתה רוצה לזמן לנו אימפיריאן, אתה מוזמן. כן, אם אתה רוצה אימפיריאן, זה גם, גם בטוב. אל תשכח, יש להם סיכוי להיות איביל. אבל הם לא יהיו איביל. רגע, אתה אומר שיכולים להיות בסלסטיה גם איביל, סלסטיאלס? האימפיריאן הם אנליינד. עקרונית יכולים, אפשר להיכנס לסלסטיה בלי להיות טוב. מעניין. כאילו... ערן, אם אתה היית מורדין והיו שולחים לך בקשה לעזרה לביצוע רצח עם, איזה סלסטיאל היית שולח? תזכור שזה דורגארד, so you don't really like them. כן, הם כן את האל של הדורגארדים, הם סילקו ממאונט סלסטיה. בבושת פנים. שני האלים האמת. אחד מהאלים של הדורגארדים זה היה האל שאחראי על יצירת חפצים קסומים. תגידו, אם אנחנו רוצחים את הדורגרדים, האם עכשיו האלים של הדורגרדים יתחילו לשלוח לנו דברים? Who knows? אם יהיה להם כהן שיבקש, כמו ששחק, היה לנו כהן של מורדין שיבקש. האלים לא מתעסקים ישירות במישור. אז זה אומר שאם נהרוג אותם, את כל הדורגרדים לפני שיהיה כהן שיבקש את זה, אז האלים שלהם יאבדו את הכוח כי לא יהיה להם יותר כהנים. כן, ככל שאתה הורג יותר אנשים שמאמינים באל, ככה האל נחלש. Interesting. That's how fate works. אוקיי. זה מעגל שמזין את עצמו. מההתחלה. מההתחלה? מה זאת אומרת? כן. Planner ally. Do the thing. אוקיי. Do the thing. אוקיי. מורדין, אנא עזור לנו ושלח לנו סלסטיאל חזק ועוצמתי שיוכל לעזור לנו ולתאר את הדורגרדים המתונפים מהקומה הזאת. איפה אתם עושים את זה? אנחנו יודעים שזהו רצונך. בתוך הבור, והבור, אני מזכיר לך, הוא הלו בעצם, זה מקום קדוש. והוא לא חוסם סלסטיאל פר הגדר, כי זה מה שרגנר ויתר עליו. אז אולי אנחנו נצא חוצה בעצם לעשות זה, כי אני לא זוכר, כי נראה לי שבסוף אמרנו ש... נכון, הדבר הכי שאמרנו שפועל בו זה הטון, אז הוא יכול להופיע כאן אם הוא רוצה. כן, אם אתה רוצה, אתה יכול אפילו לעשות את זה מחוץ לבור. זהו, האמת, נעשה את זה מחוץ לבור, כי אנחנו יודעים באיזה גודל הוא יגיע, ואם יש לו כאן מקום בכלל. אז אתה רוצה לעשות את זה מחוץ לבור, איך מזמנים פלנר אליי? אוקיי, אז אני אסביר לך. טוב, אני שמח ששאלת. קודם כל, אתה מדליק כמה נרות, אתה שם אותם ככה מסביב, אתה קורא על ברך, אתה... It has no material or focus components. זה יותר בשביל, אתה יודע, קצת אווירה של הקדושה, לא באמת צריך את זה, כן? ואז אתה קורא על בערך אחת, אתה מחזיק את הטיליון שלך, אתה מרכין את הראש, ואתה פשוט מתפלל. רוצה מנעים מתפלל, ואז אתה קם כאשר ישות מופיעה יש מעין. זה לא שהיא מופיעה יש מעין? זה ש... אתה... למען האמת, מאוד קרוב. אז כן, אתה מסיים את הטקס, ואתה מצפה שבאמת משהו יופיע, משהו יתממש, איזה קרן אור תרד מלמטה, מלמעלה, beam something in. אבל כן, מה שאברוס אומר זה, כזה, זה נכון, כי אתם שומעים כזה בום, מאוד מאוד חזק, מרגיש כאילו כל הגרם מדרגות זז סנטימטר שמאלה, ואבק נופל לכם מהתקרה, ואז עוד בום, וריבוע בערך כזה גודל מהקיר המזרחי פשוט אף החוצה, סוריאל כזה...
כזה עובר מעליו. וזה באמת ריבוע מאוד מאוד מדויק. ואז אתם רואים משהו שנראה כמו גוש של אבן, אבל עם פלטות של שריון מודבקות עליו, או מחוברות אליו, כזה מסתכל דרך החריץ, ואז איזה שפות רגנר יודע? קומן, אנדר קומן, ו... אז... כתוב לי פה... לא, קומן, דוורוויש ואנדר קומן. אז הוא לא יודע את זה. נראה לי גם אברוס לא יודע את זה. אף אחד לא יודע את השפות של האלמנטלים. אז כן, אז אתם שומעים קול שנשמע כמו אבנים חורקות אחת נגד השנייה, כמו אם שמעתם טרקטור נוסע במחצבה כזה, ואז כל הקיר פחות או יותר נשבר כשהדבר הזה יוצא החוצה. ארף אלמנטל מרמידיון? זה ארף אלמנטל, אבל הוא הרבה יותר מסיבי ממה שאתה רגיל, יש לו פלטות של שריון פה ופה, הוא מחזיק פטיש עצום, גם שנראה כאילו עשוי מאבן, היא פשוט מתכת מחוברת לכל כיוון, והוא נכנס וכזה ממש כמו הקול-אייד מן, הוא כנראה אומר איזה, או יאה, רק בטרן, ומחזיק את הפטיש כזה מעל הגב, מעל הכתף. גדול. יש עוד משהו אחד שאני עושה היום? Death Ward. אוקיי, תחזיר לעצמך את ה-Death Ward. מעולה, I will. Just because you can never know. אתה זורק עליו את איזה 5 דקות של לחש, אתה רוצה לשים אותו שעה כדי שיוכל גם ליצור טרור בעצמו בשקט אחרי שאתה מישהו ישרוד. נשלם לו כבר 1,000 לשעה וזהו. שור, נשלם 1,000 לשעה. הנה, ש... בוא נראה... אני מניח שהדבר... מה אנחנו עושים בשביל להשמיד דורגרדים, אלוהים? מה שצריך. זה רק 1,000 גולד. לטובתו של רגנר 1,000 זהב. האמת שאולי שווה שאני גם אעשה כמה זימונים קטנים כדי שיהיה לנו עוד חברה פה. אתה יכול? יש קסמים של זימון. כן, יש לו זימון. למה אתה מעולם לא משתמש בהם? כי הם לרוב לא שימושיים נגד בוסים. נגד הרבה מיניאן קטנים? וואלה, יכול להיות שכן. אל תשכח שאני עדיין יכול לשלוח נזיד? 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 הוא יכול לשלוח נזיד? אתה יכול לשלוח, לא נזיד, נחיל. נחיל מטבעות לתקוף גם. נזיד. נזיד מטבעות. זה מאוד מסוכן, זה מפחיד. כן, אז... המשוגעים, המרמידיונים האלה. אז... הסימון של Death Ward. אני קצת חשבתי לעשות לכם דווקא משהו מגעיל, אבל אם אתם רוצים להילחם בקומה שלמה של דורגרד, if that's what I'll do it for you, אוקיי. אמרנו לך גם מראש שאנחנו הולכים להילחם בהם, אנחנו לא יכולים לחזור בעצמם. אתם יכולים, אתם ממש רוצים. לא, חוץ מזה, אני אגיד לך משהו, רן, אני לא באמת רוצה לעשות את זה בתור שחר, אבל בתור דמות אני מחויב לעשות מה שרגנר יוסף, הוא היה מחסן את כולם אחד. That's what my character would do, man. וכל השחקנים והדמויות מאחורי רגנר, מאחורי שחר ורגנר. נכון, הקבוצה הזאת היא מספיק קיצונית כדי להגיד, הוא תומך בי מתי שאני רואה. אנסנסיבלי רצח נאקו מנסטרים, אז אני אתמוך בו מתי שהוא בא ורוצה לרצוח דורגרדים. It's the same hate. זה השילוב הלא נורמלי של הקבוצה שמוביל אותנו. רצח מבצעים רק עם חברים. רצח מבצעים רק באהבה או לא מבצעים בכלל? אז אני... רצח מבצעים רק בין חברים, כן. אז אני רק אגיד שהזמן עובר ומתקתק, ואני חושב שאולי אפילו יש לכם משהו כמו 3/4 שעה על סוריאל, אולי אפילו פחות. אני חושב אפילו חצי שעה. לא באמת עברנו in game 15 שעה. כשאתם מדברים, הזמן עובר. אבל אוקיי, אנחנו רק מדברים כי אני מחפש את הסימון של ה-Death Ward ואני לא מוצא אותו. טוב, אז יאללה חבר'ה. Let's start. אוקיי. לא, אוקיי, let's do it. לפתוח את הדלת? סתם שאלה, מסקרנות טבעית שלי. לא אמרנו שאנחנו פשוט משתגרים ו... אבל איך משתגרים עם הדבר הענקי הזה? שיר? איך אנחנו משתגרים עם הדבר הענקי הזה? זה ארף אלמנטל, הוא הולך דרך הקיר.
אני זוכר ש... ברח לי השם שלה, חתולה. איך הוא הגיע לכאן? דרך הקיר. לא, דרך הקיר. אלם תזכיר. אה, הנה, מצאתי. מידנייט. מידנייט היה לה קשה עם המעבר במבוך. כן, אבל היה בעייתי לעבור בין קומות. אנחנו לא עוברים בין קומות, אנחנו באזור של מעבר קומה. בסדר, בוא נלך חזרה למעלה לדלת, נבקש שיפתח לנו. לא, תנסה, שינסה, אני בעד שינסה. אנחנו רצינו גם ככה לדבר עם הבחור, לא? אנחנו, לא אין לנו זמן לדבר עם הבחור, אנחנו מתחילים את הרצח. כן, יאללה. אין לנו זמן... אז שומע... אז טוב, רגנר, תסביר לו לעקוב אחרינו. אני פשוט מסמן לו, בוא. אתה רוצה טנק? כן, שים לו טנק שיוכל... או לא מבין אותי. אתה רוצה טנק? אתה רוצה טנק? הוא יודע למה הוא זומן. אוקיי. בסדר, אבל אני צריך את שרגנר יהיה... יוכל לתת לו פקודות בצורה נורמלית. סימון של טונגס אין כאן כל כך. זה שווה. זה שווה. אני מאוד אוהב שאירן שהפעם פרפקס שנוסף למפלצת מאוד מתאים, מיקס. כן, חשבתי כזה, it's mixed earth. יאללה, אירן, אנחנו עולים בחזרה, שלא תגיד שאנחנו מבזבזים עוד זמן. אוקיי, אז רגע, אני יכול לשים עליו איזה משהו שיגיד טאנגס? אז זהו, אני חיפשתי, אין איזה קונוויניאנט אפקט כזה, פשוט נעמיד פנים, אנחנו נזכור את זה. אוקיי, אז מה התוכנית? מה אתם עושים? שיר משתגרת עם אברוס וסוריאל בתוך הבור לחדר של ה... עם קוויק אנד ספל פשוט לחדר הזה יחד עם רגנר. אני פשוט פותחת את הבור. אנחנו אומרים משהו, אולי עושה למנט. רגע, איפה? לאן? אני אעשה לך חץ. שתראה שזה גם פחות מ-500. אה, וואו, לאן אתה הולך? איפה הוא? איפה הוא? רגע, הנה פה. אני אגיד, אילו היא רוצה להשתגר לכאן, לעמוד מליד השולחן כאן. אז כאילו, אברוס וסוריאל יהיו בבור, רגנר יגיד לארף אלמנטל לאיזה כיוון אנחנו הולכים ולהגיע אלינו. אוקיי, אם אתם עושים את זה ככה, זה הולך להיות מעניין. ואני גם אתלתי עצמי פרידום אוף מובמנט. אז אתם יודעים מה? בואו נתחיל ככה. שיר עושה את זה בתור קוויק אנד ספל, כדי שעם האקשן היא תוכל לפתוח את הבור. סופרייז, we are back. שומע, שכחתי משהו. פשוט תגיד את זה ככה ותפתח את הבור. רגע. היא תנסה לשכנע אותו עד שהארף אלמנטל יגיע והכל? זה פשוט שהיא שכחה לומר לו משהו? למה אני לא יכול לגלגל כלום? למה אתה לא יכול לגלגל כלום? אין לא יכול, יש לא רוצה. לא, זה פשוט לא פועל. אני שנייה מוריד את המשאבים בשביל השיגור. נחש רמה 4 זה דיימנשן דור? כן? כן, זה דרגה 4. אז זה מינוס 6 פה, אז זה לא 72, אלא 76. אלא 76, 66. כמעט הוספתי לעצמי נקודות, במקום להוריד. ואני עושה F5. אני מייבת את המוזיקה העצובה של סוף של שבט. אני חשבתי שזה יהיה כזה רגוע עכשיו, אבל אוקיי, בסדר. אנחנו הכנו אותך. אני לא יכול לומר דבר כזה כשהכנו אותך. בסדר, ברגע שאני אעשה סטארט קומבט, זה יעבור למוזיקת אקשן. עכשיו, האם אתה תאפשר לי לשלוח גם את הלחש לצ'אט ולהתגלגל אינישיטיב? נורמל רול. אתם רואים אותי מגלגל אינישיטיב? לא. לא.
אני אולי, אני רוצה להכניס את... אתה יכול לנסות להוציא ולהכניס אותי מקומבט סטייט? בואו נראה. למה, טיפשון, אין סטייט שנקרא קומבט. בטח שיש. אין מדינה כזאת. הנה, טוגל קומבט סטייט אוף. טוגל קומבט סטייט און. נורמל רול. אתה יכול לנסות להשים, למחק את הטוקן של שיר ולגרור אותו מחדש? אוקיי. כן, זה למעלה. למה כל כך חשוך פה? כי פריקינג דורגר. היא אין את שיר. פריקינג דורגר. פריקינג דורגר. עכשיו? לא, ערן, תגלגל לי אינישטיב, לא, זה לא פועל. תודה. זה בדרך כלל מה שמצופה ממני לגלגל. כן. אני כן עושה שם שיגור, אומרת, שכחתי משהו, היא עשתה קוויק אנד שיגור והיא פשוט פותחת את הבור לידה. היא עשתה שיגור עם רגנר, כאילו. חשבתי שזה היה רק עם סוריאל ואברוס. לא, אברוס וסוריאל בבור, והיא עושה שיגור עם רגנר, כי יכולה לקחת את מישהו לידה. קראפ! ביטלתי את זה במקום להפעיל את זה. אוקיי. אתם בפנים. אמרתי, אתם בפנים. עדיין לא רוצה רגע לטוב. זה ממש עצוב המוזיקה הזאת, רגע אני בוכה בשבילה, מה? זה כן, זה כי אנחנו עושים, משמידים שבט, זה מתאים. כן, אבל זה שבט מרושע, צריך להיות מנגינה שמחה. זה לא עניין של טוב, ערן. ברור שכן, כל הקטע, כל העניין, כל הסיבה שאנחנו עושים את זה, זה עניין של טוב ורע. גדרות מסוימות של טוב ורע. אל תשכח, זה לא רק גדרות מסוימות שכל העולם מובנה עליהן. שחר, אל תשכח, זה לא רק אנשים, זה לא רק הגברים, זה גם אנשים והילדים. בסדר, מה נעשה? אתה יודע, אתה לא יכול לבצע רצח עם אם אתה לא רוצה... זה רק אני מזכיר לכם, צריכים בעתיד להביא לרגנר פטיש אדום. פטיש אדום? כן, כי הוא רוצח לא רק את הגברים, אלא גם את הנשים והילדים. אוקיי, לא הבנתי את הקשר. אף אחד לא הבין את זה. אני ראיתי בשנה האחרונה, בפעם הראשונה את סטאר וורס, אז הסצנות די טריות לי בראש. אני אשתף את צערך. ראיתי את זה בפעם הראשונה בשנה האחרונה. אוקיי. אז תגרלו בבקשה יוזמה שוב, כי נמחק לי הטרנורדו. אני... כן, אני לא מצליח. נורמל. גם לי הוא לא עושה את זה. הנה, עכשיו אני רואה אותם את הקרוסלה. וואו. אני רוצה את היוזמה שהייתה לי קודם, מה זה? שיר אין אינישטיב. אולי אני פה? לא. אוקיי, זה גלגל. נראה שיש בעיה מסוימת עם הקרוסלה, אני הולך כנראה לחבוט אותם, אני חושב שיש משהו יותר נוח. אני לא מצליח לגלגל. אני מצליח לגלגל דרך הקרוסלה, אני לא מבין מה הבעיה. כן, נראה לי זה רק דרך הקרוסלה. אלון, עצמת על הקרוסלה ולחצת? כן, ניסית דרך הקרוסלה? תנסה. אם אתה לא רואה אותה... אני לא רואה את הקרוסלה, איפה הקרוסלה? מצד שמאל יש לך אייקון של הקרוסלה, תלחץ עליו. מצד שמאל יש אייקון של הקרוסלה? כן. שים לשם, תעביר לשם את העכבר, אני לא עושה את זה בפיידאווי. אם אתה שם עליו את העכבר, כן, אתה צריך לשים את העכבר. זה הדבר היחידי, זה הדבר היחידי בסרגל השמאלי שוויזיבול, חוץ מהקליר הנוכחי. הנה, הנה הקרוסלה. אתה אחרון כרגע. מה זה קרוסלה שנראה את עצמי? אמור את אחרון. אני לא רואה, אני לא מגיע לה, אני לא יכול לראות את עצמי, אני לא רואה את עצמי בקרוסלה, אז לכן אני מזיז אותה כדי לראות את כל מי שבקרוסלה. אני שונא את ה-UI הזה גם, אבל כשאתה מצביע על הקרוסלה, בתחתית שלה יש שורה של עיגולים, תלחץ על האחי ימני.
אוקיי. ביגין. אלם, אלם, ערן, אתה יכול להחזיר אותי ליוזמה שהייתי בה? זה לא רגע שכי הקרוסלה לא עובדה, אני עכשיו אחרון. כולם גיגלו מחדש. אוקיי. שור. אברוס. אני מזכיר לך שיר עשתה די מנשנדור קוויקן ופתחה את הבור, אז אתה רוצה לומר שהם פה בתוך הבור? כן, הם בתוך הבור, אז תכלס למען האמת, שיר צריכה להיות ראשונה. כן. איפה שיר? שיר פה. אז זה רגנר. 21 יעבוד? כן. אייבל תגר, שכחנו פה משהו ממש מהר. שנייה, שיר כזה... אני מתאר לעצמי שזה איך שזה עובד ככה בכל טלפורט. מוכנים? ואתם נוחתים בחדר השני כשהבלת הרגע כזה היי ותגר, שכחתי לדבר איתך על משהו. הבאתי פה את רגנר, רציתי לדון איתך ב... על אולי לעשות הזמנה גדולה של הציוד שלכם שאתם מכינים. אומרת לרגנר, אנחנו בונים זמן עד שהאלמנטה שלך יגיע נראה לי. את לא יכולה לדפוק בדלת! לא, הייתי בקומה למטה ולא היה לי כוח לעבור את כל הדלתות עם המפתחות שאין לי, אז הגעתי לכאן ישר. רגנר, תתחיל חופשי. כאילו, שיר פתחה כבר עם האקשן טבור בינתיים כדי שהם יצאו. אין לה עוד פעולות, אז אני אעביר אותו רבה. אתה תמלב איפה רגנר. כן, אבל אני אעביר גם ככה לתור, אני לא יכול להעביר תור, כי זה כן, לא מסובב שהקרב התחיל. כי תור אברוס. הגענו לאברוס. הבנתי. כן. אתה רוצה לשים אותם לידינו? מה זאת אומרת? את אברוס וזה? הם פה. כן? אוקיי. זה F5. פה אברוס. מדהים. טוב, אז הדבר הראשון שלימדו אותי בטקטיקות האלה זה שלא יקרא לעזרה. והדרך הכי טובה שמישהו לא יקרא לעזרה היא אם הוא לא איתנו. So, אני קורא בשמו ומטיל עליו את זה. לא, עכשיו אני רואה אברוס. קסיד, שיט. כן, סקסיד. יש לו יתרון. אוקיי, ואני אפעיל את ה... דנסינג מוב שלי. אני... הארוס משתגר, ואל תגר! זה הזמן לרקוד! אונץ, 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 אונץ. סליחה, אני צריך להחליף את הגולם הזה בגולם אחר. ניסיתי. נו. קיוויתי שלא יהיה לו. אפרנטלי יש לו אינטליגנציה די טובה. הוא אמור להיות קוסם, לפי מה שהבנו. די. אני מבין, מבחינת אברוס כל הקוסמים טיפשים. כי הוא משווה אותם לעצמו. בדיוק. אז הוא סוג של חצי קם, חצי נופל מהכיסא שלו ומכוון לכיוון הדלת תוך כדי שהוא צועק לגולם שלו Get them, do your thing! ופוף הוא פחות או יותר, תוך כדי שהוא עובר בדלת הוא נעלם. זה קסם? האם זה קסם? אני תוהה אם אתם, אם הדמויות יודעות את זה. תבדוק האם יש לו קסם קומפונט. האם יש לו קסם קומפונט? זה כתוב בדרך כלל ספליני ספל קאסטינג אם זה עם קומפוננט או בלי קומפוננט. כן, אני יודע. It's, no, it's not a spell. אוקיי, אז סוריאל, אתה רואה אותו? כן, הוא מחוץ לדלת. תודה. ואני אשים אותו רגע פה בצד, כי אני חושב שאני אצטרך אותו. אתם רואים את הגולם כזה, גולייאת אונליין, ומגיע לפה.
מה הנחמד הזה עושה? הוא עושה משהו מאוד מגניב שכנראה תוכנן מראש על ידי מי שייצב פה את הקומה הזאת. כן, זה עבוד מצוין. רגע. עכשיו, do it. אז היחיד שיכול להיפגע זה רגנר שיש לו רזיסטנס, סבבה. טוב, שיר, אני עדיין אגלגל לשיר, למרות שאי ואבר עושה אימיון. אני אגלגל, אבל זה חשוב. Oh no. טוב, וצריך רק ש... שחר יחזור. שחר! שחר, אתה אגלגל קונסטיטושן ביתרון בבקשה. למרות שאני בבור? לא, אתה לא בבור. אתה היית לא בבור. אתה זה שהיה לא בבור. אני זה שהיה לא בבור. כן, כי זה חשוב לך. זה למה אתה ישגע... לא היית בבור. פרנח, קונסטיטושן ביתרון אמרתם. או, זה לא קון משהו. נכון, אולי נכשלת, אבל זה רק חצי נזק. אז אתה חוטף 17 poison damage. אין לזה שום דבר נוסף, נכון? לא. עוד לא הצבנו משסות מעניינות. אני אוהב את זה ששתי דמויות חסינות ואחת עם רזיסטנס. כן. ובכן, זה מה יש. אין לו גם שום... אגב, למה אני לא רואה כלום? הכל שחור. תעשה F5, זה גם לי הייתה בעיה מקודם. יכול להיות שזאת בעיה, סליחה. אוקיי. מה ההוראה האחרונה שנתתם לארת' אלמנטל? זה שחר. שיגיע אלינו, שיגיע אלינו. אמרתם לו איך? אמרנו לו איפה, כן, תגיע. אמרנו לו איפה. המרחק הזה, שם, זה מה שאמרנו, אמרנו שהוא יגיע לו. לא? כאילו זה ארת' אלמנטל, הוא כנראה נעם בדרך הכי מהירה שיש לו. דרך דברים. עכשיו, על זה אני מדבר בתור עיצוב גרוע של מפלצת. לגולם יש שתי התקפות, יש לו במולטי אטאק שלו כתוב Makes to melee attacks, אבל התקפה אחת היא בבירור הרבה יותר טובה מהשנייה. אין שום סיבה להשתמש בשנייה. אולי זה עניין של ריץ'. נכון, לראשונה יש יותר ריץ' ויותר נזק. אוקיי, זה מוזר. טוב. אולי זה, אולי אחת מהן זה בית השנייה זה סלאם, וכשהוא מאבד ידיים הוא לא יכול לעשות סלאם. אני אולי פספסתי משהו, אבל איפה הבוס? הוא לא היה כאן? הוא נעלם, הוא השתגר. ונעלם. הוא נעלם, אבל סוריאל... יהיה לו אומר שהוא עדיין רואה אותו בדלת. כן, מה שרואה אותו עדיין מעבר הדלת. אוקיי. מי אתה תוקף? שאלה טובה. אתם לא יודעים. אני רואה את מי הוא תוקף. לא, זה... לא, לא, זה הארת' אלמנטל. לא, זה הגולם שלנו. הגולם שלנו תוקף. אוקיי. חשבתי ש... סבבה. אז אנחנו עושים סוג של פינצ'ר אטאק. אנחנו משתמשים בו בתור דייברז'ן, במקום שיצטרף עד אלינו. פינצ'ר אטאק. אוקיי, פינצ'ר אטאק. חבל שלא ידעתי, האמת היא ש... חשבנו שהוא יגיע אלינו, אבל גם טוב. כן. איפה זה? כאן. You are blessed! Convenient effect, bless. כן, טפלו בעצמכם. Not concentrating on anything. זה לכאן, וזה לכאן. למה את לא סופר תנועה? רק בגלל שאתה בלתי נראה? בגלל זה אתה לא סופר תנועה? מה, אנשים בלתי נראים לא נעים, אתה לא יודע את זה? זה לא יפה. ספירות נועה. שמע, העין רק... אתה יודע מה זה סופר פוזיציה, איראן? זה רק כשרואים משהו, אז הוא מחליט איפה הוא נמצא. אז אם לא רואים אותו, אתה יודע, הוא יכול להיות בכל מקום. שאלה, ולטגר השאיר את ספר המיפריל שלו פה? לא. אוקיי.
אוקיי, אז איבדתי את החיבור שלה, אז שחר, תשים על עצמך בלס כבר. אוקיי, פיין, פיין, נשים על עצמי בלס, ג'יזוס. לא באמת ציפיתי שתתחילו לתקוף את כולם, אז לא חיברתי את כולם. למה לא ציפית שנעשה את מה שאמרנו שנעשה? כן, זה בדיוק. כנראה ששכחתי. לא נורא. That happened. אני מאשר לך שהם לא יהיו פעילים אם לא... אתה יודע, אם לא חיברת אותם, אז אין מה לעשות. בום. נראה לי גם שאני, אז אני אזמן חבר'ה שיצטרפו אלינו. כן, אתם שומעים כזה תפיפות מגיעות מדרום מצפון, ואז הם הופכות להיות כזה טרח טרח, ואתם רואים גמדה ענקית עומדת במסדרון. או, אני לא, או שעכשיו הזכרתי, למטבעות יש בליינד סייט, אני יכולות לראות לבחור כנראה, אם סוריאל רואה אותו. נכון. זהו, חשבתי על זה. אבל אני לא יודע מה הטווח של הבליינד סייט שלהם. אני לא רואה את זה. אם זה כתוב על הלחש, אני אגיד לך רגע. או, תורי. רגע, אני חושב שלחסתי יותר מדי מהר, תני רגע לבדוק. הזזת את דורגה? או מה שזה לא יהיה? דורגה. עושה לי המון בעיות. אוקיי, הוא גם יגיב, והיא גם תגיב, אבל אין להם דברים, אז אני אכניס אותה. זה 30 פיט בליינד סייט. אז ברגע שהוא יזוז 30 פיט, כאילו הוא פשוט יכול לברוח להם בקלות. כן, אבל זה גמד. הוא נע במהירות של 25 תנועה אליי, אם הוא עושה דאפש. כן, אבל... ויש להם attack of opportunities. אני לא חושב שאירן נותן. לא. אם אירן לא נותן, אז אין להם. אתם גם צריכים להזכיר לי דברים כאלה. אני זוכר שאירן לא נותן את הכוח. כן, הוא לא נותן. אני אוסר על התקפות אופורטיוניטי. למטבעות. סליחה, ריאקטיב סטרייק. אז רגע, אז אם אין attack of opportunities למטבעות, זה אומר שגם לגולם אין. לא. מה, לגולם בטוח יש, זה חלק מהסט שלו. אוקיי, אז תורי. רגע. ניקח דברים. אוקיי. אני פשוט... אני אסביר לך, הם לא מסודרים כמו ההופ גובלינים, אז אין להם יחידות שאירם שאת אומר זו יחידה A, זו יחידה B, זו יחידה C. לא, הם די מפוזרים. גם זה ינוע עד לכאן. או, פתאום הוא סופר יחידות. ו-do this. בחיי שהייתי צריך לבוא, לעשות זימון שד איפשהו, לזרוק את זה, וללכת. זה השימוש של הנחש, זה רימון. כן. לזמן שד זה כמו רימון. גרי דימן, רון! כן, אתה פשוט מאבד ריכוז והוא עדיין שם תוקף את מי שסביבו. הבעיה היא אחר כך לנקות אותו. לא, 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 הוא נשאר לדי 6 ראונדים, אני זוכר נכון, או משהו כזה. נכון, הוא נשאר ממש מעט. רק די 6? די 6 זה כלום. או די 4, אני לא זוכר. אתה בטוח, תעיף מבט בזה, כי זה נשמע לי ממש מעט. לא בטוח שזה... תעשה סאמן גרייטר דימון. הנה, סאמן גרייטר דימון. די 6 ראונדים. כן, ראונדים, יש לו עדיין איט פוינט, הוא נשאר לו די 6 ראונדים עכשיו, רגע נאו. אוקיי, סוריאל, איפה הוא? הוא בדיוק יצא מהדלת. כמה הוא רחוק? הוא בדיוק יצא מהדלת. אוקיי, בדיוק יצא מהדלת. אוקיי, אז הוא עדיין מאחורי הדלת בעצם. אוקיי, אז מה שאני עושה זה את הדבר הבא. בוא נראה, אני אזוז עד לכאן, שאני סוג של אתנגש בו, משהו כזה. אתה לא עובר דרך הגולם? ברור שכן. לא. אין לך את הפיצ'ר הזה של, שיש לאפלינגים. תעבור מסביבו פשוט. אוקיי, בוא נראה. רגע, תן לי שנייה לראות איך זה. תעשה ריסט מובמנט. שנייה, אני עושה ריסט מובמנט. איך עושים ריסט מובמנט? אירן יעשה לך. אוקיי. יש לנו אירן. יש לנו
רגע. אני רוצה לבדוק משהו. יש לך מטטה, תעוף לא דרך הביטה. זהו, יש לי מטטה, אבל זה בדיוק מה שאני עושה, אני משתמש בו. ככה אפשר? לא. אז כאן? זה לוקח לך יותר תנועה, כי אתה תחס מתמרן דרך המיטה. שור, יש לי 50 תנועה. יש לך 45, כי זה לקח יותר. לא משנה, עד לכאן אני יכול להגיע עדיין. אוקיי, באיזה גובה אתה אף? סנטימטר מהרצפה. אז אתה נעצר פה. למה? כי אני נתקע בו? אתה נתקע במשהו? אוקיי. הבנתי. מעולה. אז עכשיו אני אטיל... רגע אחד. הנה אני עכשיו אשתמש בלחש הבא. בלחש? הבא. כן. בוא נראה, טלתי רמה 7 כבר. זה לחש שמשתמשים בו בבתי חולים בדרך כלל, כשהגיע התור של המטופל הבא. בדיוק. ואז הוא משנה את מה שכתוב על הלוחות שבסביבות בית החולים, שכותב את שם המטופל, שצריך להיכנס. לחש מאוד שימושי. אוקיי. Spiritual Guardians ברמה 5. שיט! טוב! מה? בעיה. מה? כי הלחש הזה עובד על כל מי שרגנר הכריז עכשיו. כן, אז אולי אי אפשר לזמן מנדלות. New summons cannot work. למה לא זימנת לפני שעשיתי את זה? נגעת נסעת. נגעת נסעת, all is good, יאללה. לפחות אני מעכב אותו. הכל טוב, אני אזרוק את זה על הבחורה פשוט. כן. We have more enemies. שור, זה היה התור שלי. לפני שיר... מה סוריאל עשה אגב בתור שלו? הוא לא עשה כלום? הטיל עליכם בלס, דמת. נו, זה לא נחשב. זה מאוד נחשב. אוקיי. תגיד, אתה יכול לסגור את הדלת, רגנר? הוא לא בתוך הדלת, הוא לא עומד... הוא די עומד בדלת, כן. הוא עומד בדלת. אחלה. אני רוצה להזכיר לך, ערן, שהלך שזה הוא half movement. Yeah, I know. אבל זה half movement, אבל הוא מוריד את המקסימום שלך לחצי כל עוד אתה בו. זה אומר שאם הוא יכול לצאת מהטווח של הזה, הוא חוזר למובמנט הרגיל שלו ואז יכול לנוע עוד. זו הבעיה. הוא מונע מיצורים להתקרב אליך, לא מונע מהם להתרחק. אבל לא, רגע, אבל... לא, בסדר, אבל הוא עדיין בזבז 10 פיט כדי לצאת. לא, כן. כן, אז יישארו לו 15 ברגע שהוא יהיה בחוץ. כי מתוך ה-25, כי הוא בזבז 10, אז... צריך 20 פיט כדי רק לעשות שתי צעדים. לא, הוא לא משנה, הוא לא משנה את המחיר של תנועה, הוא משנה את המקסימום של התנועה. לא, לא, כשאתה זז בתוכו, זה עולה לך פי 2, אז... כן. Spirit Guardian. עכשיו אתה גורם לי גם להסתכל. Creature speed is halved in the area. המהירות שלו. Speed זה הסטאט שאומר כמה מקסימום אתה יכול לנוע בתור. עכשיו, בוא נגיד יש לך שני סוגי תנועה, יש לך 30 תעופה, 50 ריצה. אם אתה יכול לעוף 20 וללכת עוד 30, אתה יכול לעוף 30 וללכת עוד 20, אבל אתה לא יכול ללכת 20 ואז לעוף 30. כי אז אתה תגיע ל-50. הבנתי, טוב אני מקבל את זה למרות שזה הופך את הלחש לקצת פחות... הוא מונע, הוא לא לחש של מרדף, הוא לחש שלא יגיעו אליך. זה עדיין לא כל כך עוזר שלא יגיעו אליך, כי הלחש הזה הרדיוס שלו מאוד גדול. בסדר, אנחנו נביא לו... אנחנו צריך להביא לו דיפיקל טרעין, ואז יש לו 5 פי תנועה. כן, שיר. ואז... שיר. אוקיי. אז כן, אני חייב לוודא אם זה דורש ראייה. אגב, איראן, תזכיר לי, האם הלחש הזה איך שאני... כי אני אף פעם לא זוכר מה אמרנו, האם איך שאני מטיל אותו הם חוטפים נזק ואז... אני כל הזמן שוכח, אז בוא פשוט נלך by the book, בתור שלהם, כשנכנסים לזה או מתחילים שם. טוב, אז שיר עכשיו יודעת שהוא פה, נכון?
רגע, אז הם צריכים לקבל שניהם נזק, לא? לא, בתור שלהם. או כשהם נכנסים, כשההטלה של הלחש... כן, כן, ההטלה של הלחש אנחנו לא מחשיבים ככניסה לשטח. כן. זה העניין. כאילו כל שאר הפעמים, חוץ מההטלה, זה נחשב כניסה. אז על הריבוע הזה, משאיר את הטיל Quick and Dispel Magic ברמה 3, כשהמטרה שלה זה האפקט שיוצר, שמונע את הראייה. כאילו את האפקט של ה-Invisibility. רגע. היא יודעת שיש מישהו בלתי נראה, יודעת איפה אפקט, היא יכולה לעשות טארגט לאפקט. האפקט זה מה שהיא לא רואה. I don't know if you can. Yes you can, זה לא הגיוני שאתה לא יכול לבטל. Invisibility זה magical effect, וזה נמצא ב-120 פיט משיר. ולא מוגדר which you can see על הדיספל. כי זה מוגדר בהגדרות של ספל קאסטינג. לא, זה לא. יש קסמים שאתה לא צריך ראייה. זה כתוב בקסם בכוונה מתי אתה צריך ראייה או לא. בדיוק, כמו באלדריץ' בלסט. אם תסתכל לדוגמה... אתה לא יכול לבטל אפקט קסום גם אם אתה לא רואה אותו. אם תסתכל שנייה, אני אשלח את טאש המיינד וויפ. כאן כתוב, creature you can see. הסיבה שהם אומרים את זה, כי זה לא הגיוני שאתה לא יכול לבטל invisibility על מישהו. זה אפקט קסום. אתה יודע מה? הכל מטומטם, ואני החלטתי להפסיק לדאוג לגבי זה. טוב, אני לא... אין לי... אני לגלגל קריזמה? זה גרייטר או... לסר? אני מניח שצריך לגלגל קריזמה. אני מניח דווקא שלא, כי invisibility זה second level spell, למה שאתה צריך לגלגל קריזמה? כן, אני גם מניח שלא. כי innate spellcasting, בדרך כלל יש להם הגדרה של הרמה שהם מוטלים ממנה, שהוא לא בהכרח תואם ל... לפעמים יש. אבל ה-dispel magic... אתה יודע מה? הנה, ליתר ביטחון. לא, אל תעשה את זה ליתר ביטחון עד שירן לא אומר לך רק למקרה שאתה לא תצליח. חכה קודם כל... לא, הוא עשה 20. לא משנה. לא משנה מה זה מבוטל. אלא אם כן זה 10th level spell. ואז אני אטען שעברנו לפאת'פיינדר, ואז אנחנו בכלל לא מסכימים. אוקיי, הוא נראה עכשיו. ושיר אמרה שהיא עושה את זה קוויקן, אני מזכיר, אז זה 61, אז לכן זה 7. שיר תטרגט את האינטליגנציה שלו בתור הקללה. כי זה quick and spell, לא, זה לא, זה היה אפקט, היא לא יכולה לקלל אותו כי היא עשה טארגט לאפקט, אז לא משנה. למעשה מה שרן אמר זה נראה אותך עכשיו. וכן, ושיר תחליט לזום. אני לוקח אחד psychic damage. אני צריך לוודא את זה. רן, אני פשוט, איך אני עושה את ה... הנה, עכשיו הצלחתי לעשות את זה, תודה. איך עושים את זה? לא דרכו. קונטרול. לא דרכו, אני יודע. מה צריך כדי לעבור דרך גמד? טמבל או אוברן? טמבל, תזכיר לי מה זה? אקרובטיקס. אקרובטיקס, אז טוב, אז שיר תנסה להגיע ב-20 פיט לפה. והיא תנסה אקרובטיקס, אז אקשן לוקח? אני חושב שאני בדרך כלל מתייחס לזה כחלק מהתנועה. אוקיי, אז אקרובטיקס, היא תנסה לקפוץ מעליו. אבל אם זה לא, זה נגמר את התנועה. כן. מה הוא עושה בהקשר הזה? לא הרבה. אוקיי, לאן אני מגיע? לצד השני שלו. אני מדמיין את עצמי, את שיר כזה, עושה קפיצת חמור כזה עם ידיים על הראש ופשוט קופצת מעליו. כן, היא קופצת מעליו, מכוונת עליו את החרב ותגיד לו, תיכנס לבפנים. ו... וואן. קאונטר ספל. הוא עשה קאונטר ספל על אלדריץ' בלאסט. אני עושה קאונטר ספל. יש לי ריאקשן עדיין. אני לא מאשר את זה. אתה לא מאשר את זה? לא, אני לא מאשר, אני לא מאשר קאונטר באותו התור שבו אתה מטיל לחש. שזה נשמע להגיוני. כי זה מטופש. אוקיי.
כאילו זה ריאקשן. אני יודע, זה מטופש. עזוב, אלא זה הגיוני מה שרן אומר. אבל אם זה הקסם שעולה לך משהו, הייתי מבזבז קאונטר. כן, אבל... אני לא חושב שזה עלה לי, אני עשיתי קוויקן בגלל זה. אבל יש לך עוד שלוש יריות, לא? זה אלדריץ' בלף. לא, הוא מבטל את הלחש. עכשיו שיר לא יכולה לחסום אותו. הבנתי. הבנתי, הבנתי מה הבעיה. אז אני אעשה קאונטר. הבנת? במקום להעיף אותו לגפנים? לא, אני עושה קאונטר, אז אני עושה קאונטר לקאונטר. אין בעיה. הוא עושה לך קאונטר לקאונטר, ערן. אני עושה קאונטר לקאונטר. I will counter the counter. או, אני אוהב את זה בצבעים שונים. כן, זה מאוד נחמד. כן. אני אחזיר את הפופה. Don't counter the counter, damn. Don't fucking stop my friend from doing his magic. סגרת לי את הדלת. הר. And two can play this game. אז הנה, אחת. סורי, השחר, אני מתכננתי לשים את כולם עליו, אני לא בדיוק יכול לבטל באמצע לחש. הכל בסדר. אז הוא כן יצא לך מהטווח. שיצא מהטווח, נו מה נעשה. טוב. לא יפה ככה להיעלם לאנשים בזמן שמדברים איתך. Enter. ושהיא יכולה בתור פריאקשן לסגור דלת, לא? I guess? לא משם, את עומדת, לא, לא, אוקיי, אפשר, אבל אתי בצד השני שלה. כן, זה מה שחשבתי שיהיה. בסדר, שהיא אומרת, אתם תסתדרו איתו, שהוא לא יברח מפה. אבל שיר יכולה... יודעת מה? לא. שיר לא יכולה. שיר לא יכולה, סבבה. לא, היא לא יכולה. זה. אני מופתע שהגולם לא עשה עליי או על רגנר אטאק אוף אופורטוניטי. עליי הוא 100% יכל לעשות. אל תזכיר לי, רן, אני בכוונה לא מזכיר לו, ואז עכשיו אתה מזכיר לו? אירן לא מזכיר לך אם... אולי הוא רוצה לגלגל לו אטאק אוף אופורטוניטי. אלא, מתי אירן הזכיר לך שלא עשית אטאק אוף אופורטוניטי? בדיוק. טוב, אחלה, אז בוא נתחיל. אני אחסום את הדרך השנייה. עם... אני לא מטיל סלואו. אוקיי. מה זה היה רגע? אנימייט אובג'קט. כן, אנימייט אובג'קט. אתה לא מטיל את זה עליו. לא עליו, אני מטיל את זה בכלליות. סורי. מטיל את זה שזה יהיה פה בכניסה לדלת, ואני אגיד להם, תהרגו את כל מי שעובר בדלת. הוא לא אנחנו. אסקור שהוא לא אנחנו. חוץ מאיתנו, והאלמנטל. שלנו. שלנו. שנייה, אני צריך עוד recurring character. Please murder everyone who come... Every door guard has come through the door. זה הגדרה טובה יותר. Please kill every door guard that come through the door. בדיוק, ההגדרה הגזענית. וואו, זה הרבה. אני רואה אותו עושה the sky self למשהו אחר. ואז הולך וכזה, רגע, אני לא door guard. טוב. קרו דעת אורה. אל תשכח שבגלל שהם לא אינטליגנטים הם לוקחים את ההגדרה של דורגארד שיש לאברוס בראש ולא בהכרח את ההגדרה הנכונה. טוב. מדהים. זה ה-5th level spell והבונוס אקשן. ואני... כן, אני אשאר פה ליד הדלת כדי כמה שאני יכול לנסות. אתה לא רוצה לסגור אותה על הדרך? אני לא יכול לסגור... כן, אני יכול לסגור אותה על מישהו? כאילו, היה בטעות כדי שיהיו בצד שני? כי אם אתה סגרתם כרגע מי יהיו בצד שלך. אני יכול לה... טוב. זה לא משנה איזה צד הם נמצאים. טוב. אז כאילו שהם פשוט יתקפו אותו בזה? לא, אני לא רוצה... אני רוצה שהם יהיו בחוץ, כי דור... כי רגנר עוד שנייה יזוז ואז הם יכולים להיפגע. פשוט תגיד למלבוש שלך.
לזוז, לתקוף ולברוח. אני רוצה שיתקפו את מי שבמסדרון, זה הכוונה. לכו למסדרון ותתקפו את מי ששם. אוקיי? זה הכוונה, זה אני אעמוד פה, כרגע זה אין יותר חשיבות לב. אז הנה, יש לך עכשיו את הפקודה, לכו למסדרון, תתקפו את מי ששם. תתקפו את הדורגרדים ששם. כל הדורגרדים שאתם... אוקיי, הם פועלים... הם אחרי תורים. כן, הם פועלים בתוכה. אז הם קדמו. וכמה אמרנו הם? 20? 10. 10? 10. נתלתי את זה ברמה 5. ופשוט מטבעות מרחפים במהירות גבוהה. כן, אז זה מת כזה, היא מגיעה ככה עם הפטיש עצומה וגדולה, ופתאום כזה כמו מטר מטיאוריטים קטנים. אתם רואים את ולטגר מתחיל להטיל עוד לחש. אני רואה אותו מטיל עוד לחש פשוט? אני לא אגיד לכם איזה אלם, ואתם תגידו לי קודם מה אתם רואים לעשות. האם אני מתחיל לזהות את הלחש? גלגל הקנה. והאם אתה משתמש באופשנל רול מזן אתר שאומר שזה עולה ריאקשן במקום חינם? לא, זה מטומטם ואידיוטי. יופי. אם אתה משתמש בריאקשן, אז למה זה טוב? אני אגיד לך שאתה מזהה טרנסמיוטיישן. טרנסמיוטיישן? כן. לא, סורי, קאונטר ספל. גלגל. זה יהיה מצחיק אם זה יהיה טנסרס. Oh my god. Nice. Thank you. ואם מישהו פה היה מאפשר לעשות קאונטר לקאונטר, לא, זה מטומטם. כי אז יש סיבה לעשות אפקאסט לקאונטר. אם אתה יכול לקאונטר לקאונטר. תעשה אפקאסט לקאונטר אם אתה רוצה, אבל זה מטומטם אם כשאתה מטיל לחש, אתה מטיל עוד לחש. I put a spell in your spell so you can spell while you spell. Spell the spell with a spell. כן, אז הוא מתחיל להגיד את המילים ואתה חוטף לו איזה מהאוויר. זה המילים שלי. איך ההרגשה? מה הוא עוד יכול לעשות? להיכנס לספירט גארדיאנס של רגנר. האם יש פה משהו מגניב כבונוס אקשן? לרוץ לספירט גארדיאנס של רגנר. או למסדרון, לא. הוא יכול לרוץ למסדרון, להתקע במטבעות התקפנים, או יכול... הוא יכול לפתוח את הדלת ולהגיע לשיר. רגע, לך הוא עושה טלפורט, הוא כבר עשה ספל. הוא לא. מה לא? הוא בזבז אקשן על התלה של הספל. הוא בזבז אקשן, בזבז הספל שלו, הוא לא הטיל ספל. זה לא נחשב שהוא הטיל ספל גם אם זה לא קרה? למה אתה על מיוט? הוא אומר, כתוב שהספל פייל, לא שהוא לא הטיל לחש. והוא ברח עכשיו, והמטבעות לא עושים אטאק אוף אופורטוניטי. והלך לו גם זאת אומרת, הוא יכול לעשות ריאקשן אם הוא רוצה. נראה משתמש ברמאות, חברים. הוא ממש רוצה שהבחור הזה יברח. כן. סבבה. דווקא עכשיו אנחנו לא ניתן לו לברוח. נאפשר לך, ערן, נאפשר לך. מגיע עוד בחורה גדולה עם פטיש גדול. מה קרה לאפירנס? שיר. כן. הוא רץ במסדרון השני תוך כדי שיגור. אני אנסה לעצור אותו.
טוב. אוקיי, משום מה אני לא רואה את הטוקן. אבל זה בסדר. Because now the golem will kick your ass. אתה רוצה קודם להתקיף... כל הוא חוטף את הנזק. אתה כן. רוצה להתקיף אותו עם ספיריט גארדין שלך? בהחלט. בוא נזרוק את זה. ספיריט של גארדין. הנה. הטלנו את זה ברמה 5. מה עשית? הוא הפיל את זה מחדש במקום לערוך את האפקט. היית אמור לעשות את ההתקפה שלך שהרגענו לך. נכון, נכון, חכה רגע, אני עכשיו צריך לעשות את זה עוד פעם. איי איי. אמרתי היום שלאנשים לפעמים קשה כשעושים להם משהו שהוא קל. כן, הנה, זה נקרא Spiritual Guardian Effect, רק צריך לשנות אותו אם זה עושה אקסטרה נזק. נכון, תשנה את זה ל-5D8 וזהו. Spiritual Guardian... אני כרגע רק אטיל 5D8, אחר כך אני... זה level 5? אוקיי. 5D8. וה-DC הוא? ה-DC... נגיד לך... לא נראה לי שהוא עבר. 19. זה רדיאנט, זה רדיאנט דאמג'. אוקיי. And now it will beat you into a pulp. It will try to. שוב, אני תמיד... יש לו שתי התקפות מטומטמות. אוקיי, אני רוצה את החרב. חרב? קודם צריך לבדוק אם הוא מחדש את הפויזן ברס. זה העניין, החרב תהיה התקפה יותר טובה כי זו חרב, אם יעשו לו דיסארם אז אין לו חרב. מה? בדיוק. רגע, שחר, אתה לא יכול לשים לו היט מטל על ספר המיפריל? שהוא מחזיק? God damn it, אוקיי, קוף 6, 1, תודה רבה. קודם כל צריך לראות את זה, דבר שני אני מתכוון את ספרט גארדיאנס. רגע, אתה לא מתרכז בסוריאל? או שביטרת על סוריאל? רגע. רגע. נכון! ערן, שנייה. אז אני לא עושה את זה, האמת הוא צודק, שכחתי לגמרי מזה. אתה רוצה לומר, האם ערן תהיה בסדר אם לומר ששחר ויתר על האקשן בתור הקודם שלו? אמרנו נגעת נסעת. אז אין סוריאל? אין סוריאל, I guess. טוב? ובעיקרון, במקרים כאלה הייתי אומר שרגנר ידע את זה, אבל עבר יותר מדי זמן. היית נזכר מוקדם יותר, אז זה לא סביר. השאלה אם עדיין יש בלס או אין בלס, זה שסוגר נמצא במישור אחר. אין בלס. נוריד בלס. אוקיי. וואו, איזה בסה. שכחתי מזה לגמרי. מה זה היה סך הכל החשרמה גבוהה? כן, אבל זה לא רק זה, גם היה לנו... מה זה היה סך הכל החשרמה גבוהה פלוס בלס פלוס הוא יכול להפוך לדינוזאור ולהמשיך לעזור לנו? וואל, דאם, we're fucked. חוץ מזה, אם אתם עושים טעויות, תחיו איתם. תגלגל את הקונסטריישן צ'ק שלך. אוקיי. אני עדיין מחכה למצוא את הרפס שיש לה בחור שמאפשר לעשות בונוס אקשן אפקט של מיסטי סטפ ולא את הלחץ. אוף! איזה מזל שאתה לבוש אדמנטייט? נכון. זה אדמנטייט? חשבתי שזה דוורבן פלייט או משהו. לא, זה אדמנטייט. זה אמור לבטל תקרית. Always אדמנטייט. Always Admentine. אז זה עושה 30 פחות נזק. אוקיי, אז לרפא 30? כן, תחזיר 30. אוקיי. אז עדיין... טוב, אז אתה עובר את הצ'ק הזה. מתי אתה מקבל את הרזיסטנס לבלאג'נינג וכאלה? רמת 17, נכון, לא משנה. אין לו הרבה חיים, נכון?
אני חושב... לזה שברח כלום יש, נשאר לו כלום. אז אני חושב ש... כשאנחנו... בקטע הזה אתם רואים את... איך קראו לו... רייקון. פשוט מתכופף... בתגובה... כמה שניות אחרי הצעקה הוא כזה... ומתכופף מתחת לשולחן שלו ושולף משהו שנראה כמו פרטיקל קאנן וזה כזה והוא יבוא אליכם. אברוס, כמה רחוק הוא ברח? אתה עדיין רואה אותו? אני לא רואה אותו, אבל בוא נניח שהוא השתגר לדלת ואז הלך 25. כן, מה שאומר שפסייקי קלנס עדיין עובד. נפלא. טוב, אני מקסימום אשתגר לחסום לו את הדרך. סגור. מטבעות יעזרו בתור, אבל אני אנסה לחסל אותו עכשיו עם סייקי. ספלבוק. אתה ורבל סומט. ורבל סומטיק, יופי. שיר עכשיו מוודא שהוא לא יוכל לעשות לקאונטר ספל. And your friend. כנראה שתקוע שם קצת. נהדר. כן, ואנחנו לא בדיוק בטווח לומר לו, איפה אתה? בוא. בסדר. בסדר, הוא עדיין השחה גדולה. לא שאנחנו צריכים אותה, אבל הוא נהיה בסדר. אנחנו די צריכים אותה, אנחנו כרגע עשינו טעות. וכשאני אומר עשינו, מתכוון עשיתי טעות. כל טוב, שחר. לא, זה לא. שחר, אתה מבין שהוא... שחרנו, ירדו. אוקיי. אוקיי, רגנר, אתה מוכן לסופרייז קלריק? סופרייז קלריק. אני תמיד מוכן לסופרייז קלריק. יופי. כן, מה עושה הסופרייז קלריק? הסופרייז קלריק בתורה. רגע, בתורה, שיר, יהיה סופרייז. בואו נראה. בואו ננסה להטיל על הגולום הזה. בואו נראה, אני תמיד מתבלבל בין השניים. די שמונה, די שש. כן, אני אטיל עליו סיקרט פליים. רגנר, בטל המר טריט איז בלוקט בי וול. מה? על מי אתה מחאר? בן, מה? אני מכוון על הגולום, כתוב אבל שזה... שיש וול שחוסם אותי. יכול להיות שזה עדיין מסומן לך על הבחור הקודם בטעות? תנסה לסמן מחדש לגולם. כן, פשוט תעשה אנטאג וריטאג, כן. אוקיי. נהדר. שזה לא נזק. וואו. שש נזק שלם. It's one of the worst sacred flame rolls you could ever get. It is. מה? לא, מה עשיתי עכשיו? זה לא עשה כלום. אוקיי, אני אטיל בונוס אקשן ספיריטואל וופן. איי איי איי. טוב, בסדר. What do you think? We keep a golem around here. זה היה עצוב. גם לי יש גולם, רק שמסתבר שהוא... לא טוב בלהגיע ממקום למקום. אני גם לא יודע עם מה הוא נלחם, הוא יכול לעבור דרך קירות, אבל אוקיי. סורי, כן. שיר, רגנה, הרגתם אותו? לא. רגע, עכשיו תורה של שיר רק. תור שיר. פשוט הייתי צריך להביא את הסיר. אז שיר נע 10 פיט. לא, היא רוצה... היא לא תגנוע 10 פיט, זה מספיק טוב כאן. וכן, למה לא? רגנר מרחף על מטאטה, מה אכפת לה אם הוא יהיה טיפה באוויר? אחד פיט מעל הרצפה. בסדר, זה מספיק טוב לה. אם היא תעשה שיגור למקום שהוא יהיה באוויר, זה עדיין בסדר. אוקיי. ושיר... כן, ושיר עושה קוויקן דיימנשן דור על השולחן. רגנר. היא רוצה לעמוד על השולחן. זה בעייתי, יודעת שיש שם שולחן. אוקיי. יופי.
זה היה קוויקן, דיימן שלו. אני עוד מעט הוריד את המחיר, ועכשיו היא עושה סאטל, אלדריץ' בלאסט, כדי ש... על ולטגר, כדי שהוא לא יכול לבטל את זה, כי אלדריץ' בלאסט זה סומטיק וורבל. סאטל אלדריץ' בלאסט אחרי זה, ואחרי זה אני אוריד את המחיר של הלחשים. והיא תעשה לו טארגט לאינט סייב עם ה... עם הסול... עם השדו פל שארד. אז... אוקיי. רגע, רגע. כן. למה הוא לא נתן לי את השירות הזאת? זה... הבנת עליו, על הדורגרד הזה? על הדורגרד ולטגר. אז למה זה רק כאילו זה... כי הנה, הוא עומד אותו. מתחתיו. כן, כן, אני רואה. כן, ומשום מה אני לא רואה אותו. סאטל ספל, סאטל ספלרן. למה אני אומר סאטל? למה הוא עדיין בלתי נראה? כי סאטל ספל אומר שזה בלי ורבל וסומטיק. אם אין ורבל וסומטיק, איך הוא... הוא לא יכול לראות שהלחש מוטל. לא, אבל למה הוא עדיין בלתי נראה? לא ביטלנו לו את זה? הוא לא בלתי נראה, הוא פשוט לא רואים אותו. הוא תחתוך של אחד אחר. לא, זה לא קשור, פשוט לא רואים אותו. זה בעיית התוכנה. כן. סבבה. אני פשוט ראיתי אותו ישר. טוב, אז הראשון עבר. יופי. השני. ובוא נקווה שהשלישי פוגיע. וכן, הוא כנראה בגדול נדחף איזה 20 פיט לאחור. אבל כן. יש שם דברים בדרך. הוא גם ככה עומד בשטח שלהם. רגע, אני לא מוכב לי עיקרון עם הסקוויזינג? רגע, ערן, הוא סקוויזינג, לא? לא מספיק הייתי אומר שזה, ולמה זה יהיה ביתרון? זאת אומרת, זה רק בעיה שלו. כי כשאתה בסקוויזינג גם תוקפים אותך ביתרון, אם אני זוכר נכון. כמה שאני זוכר, לא. למה לא השתגרנו לידו? כי לא ידענו איפה הוא נמצא בדיוק. הבנתי. וזה מקום בטוח שאני יודע שאפשר לעמוד עליו בלי להיתקע באף אחד. כן, אבל הייתי מעדיף להיות כאן, לחסום את כל המעבר. בסדר, עם המובמנט של שירי יכולה לגרור את רגנר על המטטה? מה? שוב? עם המובמנט של שירי יכולה לגרור את רגנר שעל המטטה? מה זאת אומרת? לגרור אותו יחד איתה, כדי להזיז את הספיריט גרדיאן. I guess? יופי, אז הנה, אז היא תזוז יחד איתו עד לפה ודגור את רגנר לשם, וזה אמור להיות סוף כל התנועה של שיר. אקשן, ריאקשן, ועכשיו אני צריך להוריד את המשאבים שהשתמשתי בהם. אני די בטוח שכבר אמרתי לכולכם שבשביל לגרום לי לעשות משהו, רק תשכנעו אותי שזה הגיוני. עדיין שואלים. 55. סורי, אם היה לי עוד תנועה שחר, אז הייתי מכניס אותו לטווח, אבל אין לי עוד תנועה. הכל בסדר. לפחות אנחנו חוסמים את הכיוון הזה. כן. הנה, אל תדאג. עוד דרגדר. דרגדר, כן, זו המילה, מגיע אליך. נייס. בוא נראה. יש עליו ווטרמרקס, זה הקעקועים שלו. מה? חשבתי שיש ווטרמרקס על הטוקן, ואז הבנתי שזה קעקועים. זה היה מאוד מרשים. אברוס רואה את הדלת ששיר סגרה מאחוריה, נפתחת. אין שם אף אחד. לבלי. תוכה. אוקיי. טוב. אחלה, זה... מה שתמיד רצית? אלון, חכה לפני, לפני שאתה מטיל את הלחש, כי צריך לומר לרן להוריד לו את היתרון מההצלות, כי יש לו חיסרון לאינסייב, כי אמרתי שיר מקייט לו את האינטליגנציה. כן. עם השדו פל שארד. אז כן. אפשר, תוריד לו את הבונוס. אני לא יכול לסמן אותו, כי אני לא רואה אותו, אבל אני לא צריך לראות אותו בשביל הלחש.
רגע. אלא אם כן אתה רוצה שנייה להעביר את הטוקן שלו לפני ליד אלון כדי שיוכל לסמן אותו או משהו. לא נראה לי שהוא ישרוד, לא משנה כמה תגלגל אלון. פשוט תעשה את זה, אני נתקן את זה אם צריך. יאללה. אבל... רגע? הוא לא צריך לראות אם יש לו את השם. אתה יכול לומר את השם, כל עוד היצור בטווח. כל עוד הוא ב-120 פיט ואני יודע את השם שלו, ושאלנו את השם שלו. אז... You are very evil, you know? Yes, I'm lawful evil. He's evil, but he's lawful. אנחנו מאוד מאוד... אנחנו סגרנו את העסקה, את כל העסקים איתו. לא בגדתי בו באמצע. אני רוצה לומר ששיר ואברוס מאוד מאוד אכפת להם מהחברים שלהם, וזה מאוד חשוב לרגנר. ולכן הם משקיעים את כל כולם בזה. הוא גלגל על הנקודה. אוקיי. חצי נזק, אז... לא? זה חצי להצלה. כן, זה חצי להצלה. He drops. גרייט. נייס. גרייט. טוב. אברוס ילך לפה. שלום. שלום. חמודים. תקשיבו, אני צריך לעבור פה. אז אם לא אכפת לכם... איך אני עושה את זה? אתה אוסף את הבור? רגע, מישהו אסף את הבור? לא נראה לי. הבור שם פתוח, סבבה. אנחנו רוצחים פה את כולם, אבל מה אנחנו נעשה? טוב, אני מניח שתבואו אליי, אז לא באמת. אז אולי תאסוף אותה את הבור. כן, כנראה עדיף שאני אהיה. אני אעמוד אז ליד הבור. אז אתה כבר פתרון אותי? כי הגולם יצא? לא, אני אז... לא, יש לך כאן את הדבר הזה. אז אני פשוט לא יזוז, כאילו עקרונית. רוצה את... אוקיי. אני אעמוד ליד הבור ו... אתה יכול לקפל אותו? לא, אין לי אקשן. עשיתי את האקשן שלי. מדהים. עכשיו זהו. אני מה לעשות בעוד בונוס. האלה שלי עכשיו התקפו את הדורגרד הבא. דרך אגב, אנחנו עכשיו מדברים על פה. רגע. המטבעות קודם. כן, המטבעות ו... רגע. אספתי משהו שאמור לעזור לסמן, אבל בסדר. הדורגר הבא. המטבעות. המטבעות. ואז הדורגר. שש. שבע, שמונה, תשע, ויש עוד מתקפה אחת לדור הגרד הבא, איזה יופי. עשר, ייי! נייס. איזה מדהים זה מטבעות. הגולם מדל... למען אמת? הוא עומד פה. כי זה מספיק לו בשביל הטווח. יאללה. האם הבעלים של הגולם לא היה המלך שהרגנו עכשיו? יא רגע, מה? אני יכול לחסום על 30, איך יכול להיות שהוא מצליח לתקוף? למה זה לא נתן לי שילד? למה זה לא הבא לך את האופציה לריאקשן? יכול להיות שאתה מסומן בזה שאומר שהשתמשת בריאקשן כבר? כן, מסומן שהשתמשת בריאקשן. אבל לא השתמשתי. אז תדאג להסיר את זה כשאתה... כשזה בתוכה. איפה? תחילת תורך אתה צריך להוריד את האפקט ממך. סגור, סורי. אז שאירן יחזיר לך את ה-HP ואתה תשים את השילד. תשים את השילד שלך כבר, נו. לא, שים את השילד. אני לא מבין את זה, אני כל הזמן ממזער את הקרוסלה והוא פותח לי אותה מחדש. זה לא הוסיף לך את השילד עצמו. אני לא רואה את ה... כן, אני לא רואה את ה... יש על שיר אפקט של שילד, תעתיק משיר. הוא בעינק של אפקט. כן, או פשוט שמתי זה עליך ותוודא ש... אתה מחבר אותו. אין בעיה. אז עכשיו זה מסמן את ה-IC שלך כמו שצריך. אז... סורד! לא.
כמו כן, האם יחידה את הפויזן ברס? לא. הוא לא גלגל 5 באחד הפעמים הקודמות? כן, אתה רואה מה כתוב שם? לא. ריצ'ארג'ד 6. רגע, ריצ'ארג'ד 6, לא משנה, כן. שחר, אני צריך שתגלגל לי את ה... רגע, מה אמרנו ה-DC שלך? 19 You lucky son of a bastard. אתה כששיר גורר אותך למרכז החדר, אתה מתחיל לשמוע קצת קרקלינג, ואתה רואה כמעט בלתי נראה, out of the corner of your eye, משהו בוער בברקים, מסתובב לכיוון שלך, והדואגר הזה נופל על הרצפה, מת. איזה? זה שאתה אפילו לא ראית. מסכן. תחשבו זה כשנסיים הקומה הזאת תהיה כאן עוד יותר דם ממה שיש כאן כרגע. זה בסדר, אנחנו נביא לפה קריון איטרס שינקו את המקום. כמו אלה שהרגנו? לא, נביא אחד אחרים מסוג אחר. כן, כי הם לא כל כך עשו עבודה טובה, הם לא באמת ניקו כאן את הדם. כן, אנחנו צריכים להביא את האלה מסוגי תולעים יותר רעילים בהרבה. יום יבוא ואני אלמד לזמן בלאד אלמנטל. בלאד אלמנטל? נשמע מאוד בלאדי. הוא מתאים לקוסם מרושע. שנייה... אין קוסמים מרושע אליהם, יש קוסמים שמרושע להם. אני מדמיין את אברוס אחרי כל ההרפתקה. קוסם מרושע במגדל שלו. מדי פעם עוקב מרחוק אחרי, מה קרה לשושלת של רגנר ושל שיר? יש מישהו שצועק עליהם, סקריי, מה זה היה? קראש ארט או משהו? טלפורט חזרה, אוקיי. לא פוגעים בחברים שלי כזה. אני מניח שכשהוא יהיה במגדל, שיר כבר תהיה בנשואה לארוס שלה, ורגנר כנראה... אין לה, עכשיו נכון, עכשיו אין לה. כן, ארוס מת, משהו. איזה ארוס? אתם מתבלבלים בין משחקים. יכול מאוד... נכון. לא, למה? לא, לשיר היה את הנובל. לשיר היה את הנובל הזה, לא? זה... כן, היה את זה, אני גם זוכר. זה, כן. לא אמרנו שדבר על אירוסים והכל, היא השתמשה בו בשביל המסיבה. לא אמרה שהיא מאורסת? אני די בטוח ששיר אמרה שהיא מאורסת. לא, מצב שגם אני... כן. זה דמות אחרת. במשחק אחר. לא, במשחק השני אני זוכר שהייתה מאורסת, זה כן. בכל מקרה, כנראה ששיר תמצא איזה מישהו בווטרדיפ, וכנראה שרגנר התחתן עם אבריל. בהצלחה. עוד מאוד להיות. כן, מאוד בהצלחה עם זה. זה נשמע כואב. כנראה. ברבריץ. אוקיי. תורי. כן. אוקיי. מעניין, אני מניח שאני אתקדם... לא, למה להתקדם? לא צריך באמת להתקדם. אני פשוט... הספירט של הוופן שלי, אני יכול לשלוט בו אם אני לא רואה אותו? כן, אבל זה יותר מסובך. תאר לעצמך, זה כמו להזיז את היד שלך, אבל אתה לא יודע איפה היא, ואתה לא יכול להרגיש מה שהיא מרגישה. שור, אני רוצה בכל מקרה לנסות להביא את הספירט של הוופן שלי לכאן, לכיוון הזה. לא, רגע, הספירט של הוופן שלי היה ליד הגולום, אבל אני לא יודע איפה הוא עכשיו, אז אני פשוט רוצה להביא אותו לכאן שאני אראה אותו. חבל שאתה לא יכול לשאול בצורה טלפתית כמה הגולום זז לאיזה כיוון. אז אנחנו רואים את רגנר כזה, רגע, הפטיש שלי, וכזה, ואז אנחנו רואים את אברוס, מהנקודת המבט של אברוס, כזה מסתכל, הפטיש מאחוריו, טינג, נתקע בקיר. זה לא הוגן. טוב, אני זה כדי שהוא יעבור רק 20 פיט, תן לערן לעשות את הפיור. הבנתי. Fair enough. טוב, בכל מקרה אני אזוז עד לכאן בערך. לא, אני אשאר באמצע. זה היה בונוס אקשן. אקשן. אני...
להטיל את ה... סיקרד פליים. אוקיי. That was me. רגע. אני אוהב ששחר משתמש בשביל רגנר בסיקרט פליים נגדם ולא בטול דה דד, כי הוא רואה אותם בתור מה שצריך לתאי משהו מרושע ומקולל. סיקרט פליים. רגע. לא, כן, לא. אוקיי. לוק אנד לוק אוקיי. Whose turn? This guy. יפי, הוא בטווח של האפקט? הוא בתוך הקופ... אני לא יודע אם הוא עומד פה או פה. לא, הוא עומד אחד למטה. אחד למטה, סבבה. לא, הוא עומד בתוך זה. יופי. אני חושב שהוא יכול לשרוד את זה. גם גלגל, אולי הוא יכול לשרוד את זה. לא, הוא לא ישרוד את זה. אולי אם הוא יצליח להציל, הוא יחטוף חצי. לא, הוא לא ישרוד את זה. 5 ל-8 עדיין אפשר לגלגל 5, ואירן כיוון לזה שתגלגל 5. אוקיי, אז עוד פטישים. טוב. שנייה, אני מגיע אליך, ברוס. יותר שיר עכשיו, אוקיי. כן. Thank you. שנייה, תן לי רגע. היי רגנר, אני שנייה מכבדת עם הכתף שלך שיעזור לי לכוון. אל תדאג, אתה תשרוד, ושהיא יורדת למטה. אינפיניטי פיט, מסתבר. מה? אינפיניטי פיט? אינפיניטי פיט, היא יורדת למטה. אני חייב לזה, זה פרינט סקרין. זזה במהירות האור. הוא אומר שזה אינפיניטי פיט, אבל זה ה-5 קוביות הנוספות. אני שנייה. איפה רואים את זה? אני ראיתי את זה בסרגל, כתוב לו אינפיניטי. כתב לי בסרגל אינפיניטי, אני שולח תמונה של זה. אוקיי. אגב, לא הזזת אותו 15 פיט, נראה לי הזזת אותו כזה 5, לא? לא, 30 פיט, שלושתם פגעו. 30, נכון, 30 פיט. שלושתם פגעו. כן, אז כן, אין סיבה להשתמש בבונוס. רגע, יש פה גולם. כן. גלמים לא ידוע לנו אם הם חסינים לאש או לא, נכון? בוא נבדוק. לא ידוע. קוויקן לבל 5 וסקורצ'ינג ריי. בוא נבדוק איך הוא, אם הוא חסין לאש או לא, לפי זה שנטיל לחש רמה 5. שחר, פעם שתדע, יש לי רעיון נהדר לגולם שלך. פייר שילד. נעשה את זה פעם הבאה. פעם הבאה. אדיש, אז רגע, אז... לחש רמה 3, 4, 5, 6, 9. רגע, זה לא Thunder, זה Fire. Fire, נכון, שכחתי לתקן את זה. Do that again. תתעלם מכל הגלגול. אני צריך גם לערוך את הקריט ריינג' חזרה, ואת הבונוס של זה. סורי. מזל ששמת לב. Level 5. יופי. אפליי זירו. תמשיך, תמשיך, keep going. אוקיי. Shoot all your rays. I want to see all of your rays. 2. לא, הוא חסין. 3. 4. וואו. 5. כמה זה אמור להיות? זה 3 ועוד 3. 5. אוו. כן. רגע, 1, 2... רק אחד פגע? 2 פגעו. אז מה שאנחנו רואים את זה, זה מצד כיוון של שיר, זה כזה Let's see how you do against fire, וכזה שולפת את הפוקוס שלה, ופשוט פשוט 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 פשוט
ואני רואה אפילו את אברוס כזה מתכופף כזה, עובר לו כזה מעל הראש, ואנחנו מסתכלים כזה על הגולם, וכזה אחד מחטיא, אחד מחטיא, אחד מחטיא, שלוש פוגעים, אתם רואים את החזה שלו מתחמם, ואז הכל כזה נשאב פנימה. כן, טוב. אני מניח רגע, שזה רגע, יהיה... למה אתה מזיז דברים שאני מנסה לכתוב? אז לחצתי end turn. אני מניח שלהרים את ספר המיפריל מהרצפה ייקח אקשן, ולכן היא תעשה את זה בתור הבא. כן. אוקיי. הבחורצ'יק הזה מסתער שוב לכיוון רגנר. ו... ניה! איך הם פוגעים? הם מגלגלים ממש גבוה. מסתבר. אפשרות היחידה שלהם. אני מניח שאתה עובר את הקונסנטריישן? עובר אוטומטית, אבל תגלגל בכל מקרה בשביל התוכנה. אוקיי. You still need to roll, man. אוקיי. מה? למה הוא אומר concentrating removed? לא יודע. למה הוא אומר DC 25? כנראה שלא גלגלת על הקודם שהיה DC 25. אתה חושב? זה היה DC 10 גם שם, כי זה היה בלי ה... בלי הפחות 30 בגלל הקריט. כן, זה לא נחשב כי ביטלנו את הקריט. בסדר, כן, לא אבל לא. זה עדיין היה שם. אבל ה-DC הוא לא... כן, אבל זה היה שם, ואתה לא גלגלת, ולכן אני חושב שזה רלוונטי עכשיו. לא, זה הבנתי, אבל אני אומר, אז... טוב, אני מגלגל... עזוב, כשאתה צריך, שהמחשב אומר לך לגלגל, תגלגל בכל מקרה. אני חושב שגלגלתי, אבל טוב, לא משנה. כן, תור הבא. ו... לאברוס עדיין יש את השילד? כן, זה עד תחילת תור הבא. אה, לא היה כבר? לא, זה, יש הרבה יצורים, יש תורות ארוכים. אז אני חושב שבזאת אנחנו נסיים, כי אני גם מתחיל להיות עייף, אבל מה שקורה זה שמבחינת אברוס, הוא עומד מול גולם שכרגע ספג את הנזק אש ששיר ניסה לראות עליו, ואז הוא שומע מהצד משהו זז, והוא קולט שהשולחן התנדנד קצת, כשמשהו פשוט מזנק עליו מהצללים, ובוא נראה אם הוא יחדור בכלל. יש לו רק התקפה אחת, מה זה אחרת הזה? טוב, CR1 creature, זה מה שיש לך, אבל הוא עושה אותו ביתרון. אז כן, היצור הזה, דורגר, פשוט... אתה רואה אותו כשהוא מתמצק לך על השריון כזה עם להב אנרגיה שיוצא לו מהיד, ככה הוא נראה החמוד הזה, וכזה על המגן שלך. אוקיי, בהצלחה ידידי. ונראה לי פה אנחנו נסיים כרגע כי מאוחר ועייף. אוקיי, סבבה. אני יכול להגיד רק משהו, אני יכול לכתוב רגע משהו שנייה, אז נכתוב. כן. אני אגיד משהו. עכשיו נזכרתי שאני אטיונד לטבעת עם החמש שילדים. וואו, שחר, זה לא היום שלך. שמע, אני מנהל קומה שלמה מלאה בדורגר, אתה אחראי על הדמות שלך. היי, הדמות שלי אחראית על מלא דברים, אוקיי? היא לא חייבת להיות, אתה בחרת על זה. אני לא בחרתי את זה, זה נכפה עליי. You keep telling people to not tell you how to cleric. Some people choose greatness and for others greatness is forced upon them, okay? Well, you force it on yourself, if anything. No, not really. איפה אתה כותב מה? רגע. חשבתי שאתה עושה משהו עליך. לא. לא ה-Bag of Holding. סליחה. הול. אוקיי. פורטבל הול. הפורטבל הול. כן, הוא פורטבל והוא הול. It is very holy. And it is very holy.
למען האמת, זה נכון. זה ה-holy hole. It's the holiest of holes. It's the holiest of all. of all the holes. Yeah. טוב, לא הגעתם לחלק ממה שתכננתי שיקרה המפגש הזה, אז never mind מה שאמרתי פעם קודמת, ולילה טוב. לילה טוב. לילה טוב. לילה טוב.